ערב טוב, עם ישראל היקר מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. האולפן הפתוח, תוכנית סוף שבוע, סוף שבוע לפני שבת המלכה. שבת, שבת, 3,300 שנה, זוכרים, נכון? דיברנו אתמול. יש כאלה שרוצים לעשות עשאות בשבת. אוטובוסים נוסעים ריקים. על חשבונכם ריקים, אין אף אחד. העיקר לפגוע. טוב, דיברנו על זה אתמול. אני רוצה עוד משהו קטן ככה, לפני שנציג את האורחים היקרים, והתוכנית שלנו כאן כמעט שעתיים הערב, איתכם לפני שבת המיוחדת והחשובה, כמו כל שבת. אתם יודעים, מריחים הרי, מריחים, אני מדבר על זה כבר כאן יותר מחודש, מריחים את הבחירות. הריח הזה נמצא באוויר. תקציב, לא תקציב, כן תקציב, שר משפטים כזה, שר אחר, מנדלבליט, זה שגעת, טמטמו את המדינה. ואנחנו צריכים לרדוף אחרי שרים וחברי כנסת ולבקש מהם לעשות כל מיני מטלות. כל פעם אנחנו צריכים לבקש, למשל, מירי רגב תקנות על המערך ההיסעים בשבת. אנחנו צריכים לבקש מכל אחד משהו. ורק אז יש טיפה התעוררות. וזה למה? כי כך נראית הממשלה הזאת. גם הקודמת הייתה, היו תירוצים, מעבר. הייתי פונה לשר, אומר לו, מה קורה עם זה? אנחנו במעבר. עכשיו זה יותר גרוע מהמעבר אפילו, במעבר עוד עשו דברים, מבואות יריחו, אני מזכיר, עשו דברים. עכשיו זה כבר הרבה יותר גרוע. אבל מדברים כבר על תקציב, כן יעבור, לא יעבור, כל מיני סיפורים, סיפורי צוונציק. ככה אומרים, הגיע הזמן, די חברים, הגיע הזמן לממשלת ימין אמיתית. אמיתית, פעם אחת שנקבל את מה שרוב העם רוצה. כי מה שאנחנו מקבלים עכשיו זה בלוף. איך אסף רק לפני שעה קלה כאן בחדשות, עליל ביטון רוזן, ימינה, שר הביטחון, מימינה, המפלגה שהיא מימין לליכוד. ישרה לבי-די-אס, הקלות. לא ראו מי חותם, לא שמים לב, לא קוראים, מה? לא שמים לב, הקרן החדשה, לא שמים לב, זה לא שמנו לב, זה לא שמנו לב, חן אל אחמר, לא שמנו, שום דבר לא שמים לב. זה לא שאתם לא שמים לב, זה שפשוט אתם לא שמים עלינו. זאת האמת, אתם לא שמים עלינו, על מי ששלח אתכם. אם הייתם שמים, היד הייתה רועדת, לא הייתה רועדת. היו לוקחים את הדבר הזה, מקבלים את המסמך בנט, רואים כתוב BDS, עושים ככה. וככה, אופ, לפח. הביתה. ככה עושים. לא חותמים. לא חותמים ל-BDS. BDS מגרשים. לא חותמים. אין טעויות בדברים כאלה, לא יכול להיות טעויות. הרי אם לא בודקים למי נותנים את הכסף, או למי נותנים הקלות, בשביל מה אנחנו יושבים שם? בשביל מה אנחנו יושבים שם, בנט? עשית כל כך הרבה דברים יפים במשרד הביטחון, אבל אופ, התפקשש. התפקשש. עוד ארגון שדופק את המדינה, התפקשש, אנחנו נעזור לו. נעזור לו לדפוק את המדינה. אנחנו נדפקנו בעברית, כולנו. הגיע הזמן שיהיה פה שינוי רציני, ואם יש באמת ציבור, גם על פי הסקרים, שאני לא תמיד תומך בהם ומאמין בהם, אבל מגמה, בוא נזרום עם זה, מגמה. אז גם עם הסקרים, עם כל המספרים, ועם אלה של ליברמן, שאני מקווה שבפעם הבאה יבינו שזה הבלוף, כי הם ימין והם לא בפנים, עם כל הדברים האלה ביחד, נוכל לעצור את האוטובוסים המטופשים, נוכל לפרק את חן אל אחמר, כי לראש הממשלה לא תהיה ברירה, נוכל להגיב כמו שצריך, נוכל להגן על חיילי צהל, נוכל לעשות כל כך הרבה דברים. בראש ובראשונה, נוכל על בגץ. אנחנו לא מחפשים לזרוק אותם או משהו, פשוט לעשות סדר. שהם יטפלו במה שהם צריכים לטפל, נקודה. לא בחרנו אותם. אז הגיע זמן בחירות, אני כל כך מתפלל לבחירות, כל כך, כי לא נצטרך לדבר יותר על כל הדברים שאני מדבר כאן. מיכאל מימון. ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? באת מנהריה הרחוקה דרך כביש 6. וכיף, וכיף. הכבישים בארץ, חבל על הזמן. התנועה נהדר. אגב, לא הייתה... יש הרבה דברים טובים, אני לא אומר אני מצייר פה פתיח כזה של זה, אבל יש הרבה דברים טובים, אבל את שורש הבעיה, ברגע שאתה עוקר, אז אתה לא צריך לדבר כבר על דברים, הרי אם אתה מסדר את כל הסיפור הזה. אני רוצה, אחרי שתגיד שלום, אני רוצה להגיד משהו על השבת. אתמול נתת פה ספיץ' מהמם. אני כל כך ישבתי והתענקתי מול הטלוויזיה לשמוע אותך מדבר על השבת. זה היה מופע חבל על הזמן. ורציתי להוסיף על זה עוד משפט אחד חשוב. יותר משישראל שמרו על השבת, השבת שמרה על ישראל. אנשים לא מבינים את העומק ואת החשיבות בשבת, כמה שהיא מצילה אותנו, מגינה אותנו. אנחנו רואים עכשיו את הקורונה, חשבתי על זה היום, איך הקדוש ברוך הוא
נתן לנו מכה, אבל בעדינות ובאיזה רחמנות. אנחנו חטפנו את אחת המכות הגדולות בהיסטוריה העולמית, ואנחנו בכל זאת עשו לנו את זה ברחמנות, בעדינות, הרבה בזכות השבת. זה שעם ישראל שומר על השבת, השבת שומרת עליו. נועם סלע, אלן. טוב, ערב טוב. מה אתה אומר? ערב שבת. לגבי מה? לגבי שבת או לגבי הפתיח? שבת, אתה יודע, זה ברור, כולם חושבים אותו דבר. קודם כל, ברור שהממשלה הזאת היא ברווז צולע. יש מושג על הנשיא האמריקאי. ברווז זה דבר טוב, תגיד רק צולע. בדרך כלל בסוף הקדנציה. בסוף הקדנציה שלו אומרים שהוא ברווז צולע. אז גם פה הממשלה... כשאנחנו באים לקדם מדיניות ימין, ויש שר משפטים כמו ניסן קורן שמגן על דברים מאוד בעייתיים אצל היועץ המשפטי לממשלה, אצל פרקליט המדינה, שהוא מנסה עכשיו גם לקדם שופטי בית משפט עליון שכנראה שכחו או איבדו את תפקידם בדרך, ובאמת לב ליבה, אני כל מה חוזר על זה, הליבה של המדיניות ימין, של המדיניות של המחנה הלאומי בסוף מתכנס ומתנגש בקיר שנקרא בית המשפט העליון, או בקיר שנקרא המשפט הישראלי, מערכת המשפט הישראלית. וכל עוד אנחנו לא מחזיקים בדבר, באמת אני רואה בזה דבר אבן יסוד חשובה בקיום המדיניות שלנו, כל עוד אנחנו לא מחזיקים בזה, אין לנו הרבה מה לחפש. אז הממשלה הזאת תשרוד עוד חצי שנה, תשרוד עוד שנה, זה דבר אחד. אין באמת קורלציה בין ימין לשמאל פה, ואין באמת יכולת לעבוד. זה אנחנו כבר רואים. דבר אחד, דבר שני, ויותר חשוב מזה, אני חושב שבקונסטלציה שנוצרה, בני גנץ', אין מאחוריו קהל. נוצר מצב. אבל יש בינו לבין נתניהו, ראש הממשלה, קווים משיקים. יש ביניהם דמיון בהרבה דברים. לא בהרבה, אבל בכמה. תחכים אותי, תחכים. באאודי. יש דמיון. הם דומים ברכב. גם כיסא, קיבלו אותו כיסא. הם דומים, הם דומים ברכב. אני אומר, יכול להיווצר פה... הוא לומד ממנו. יכול להיווצר פה, קודם כל יש הסכם וזה נכון, אבל יכול להיווצר פה מצב חסר תקדים, שיהיה פה ראש ממשלה שאין מאחוריו קהל. אנחנו רואים מאז... לא יקרה, לא יקרה. מאז כינון הממשלה האחרונה, אנחנו רואים את גנץ פשוט הולך ומתרסק, היום הוא ב-10, 11, עוד 4-5 חודשים, כמה יהיה? לא בטוח שהמפלגה, אם יש מפלגה כזאת, תעבור את אחוז החסימה. ולכן יש פה גם אמירה שיש מאחורי ההיגיון. עם ישראל, שהוא הולך לקלפי, הוא רוצה לבחור גם ראש ממשלה. ועובדה שכל האנשים שתמכו בגנץ, תמכו ברק לא ביבי, כי היום את מי הם הכי שונאים? אוהדי ליאיר לפיד, את מי הם הכי שונאים? את גנץ. את גנץ. אין מאחוריו אנשים. אז לבוא לתת לו להיות ראש ממשלה, בלי קשר לכישורים. קודם כל צריך לומר שרבים מהם כל הזמן שונאים. אין להם משהו שהם אוהבים. כל הזמן שונאים את זה. נכון, הם נגד. הם נגד, כן, אולי המילה שונאים. שמו את גנץ, וגנץ עשה מהלך שבעיני רבים הוא מהלך אמיץ, והלך לממשלת אחדות, והם מיד הופכים אותו לשורש ב' ג' ד', בוגד. נכון. זה בעיניהם ככה. לכן אני לא רואה שהממשלה מעריכה ימים בעניין הזה. אני הולך להגיד פה משהו שאולי חריג באולפן הזה. עניין של הבחירות, אני טוען, אני חושב, ואני אומר את זה כבר הרבה זמן, ביבי מחזיק את זה כחרב המתהפכת מעל המערכת הפוליטית. אתה מדבר על בזבז צולע, זה באמת מעכשיו. החרב הזאת כל הזמן מתהפכת. למה? ופה אני רוצה לומר את דעתי. ביבי נעול על מטרה אחת, והיא החלת החוק והמשפט הישראלי מיולי במשך התקופה בעתיד הקרוב. זה המשימה מספר אחד. לצורך זה הוא היה מוכן לתת עד חצי המלכות, נתן את חצי המלכות לגנץ, אשכנזי, אמיר פרץ ואורלי קסיס, לא במקרה, כי זה הדבר העליון אצלו בכל העדיפויות. כל השאר נגזר מזה. למה הוא בכל זאת צריך את החרב המתהפכת של ממשלה? שאם משהו יתפספס בדרך, תמיד תהיה אופציה של ממשלה, כי באמת זו ממשלה שהיא על פי היגיון, כאילו אין לה היגיון, היא נבנתה בצורה לא הגיונית, כדי שאפשר יהיה לפזר אותה בהזדמנות הראשונה. לכן אני טוען, מי שמצפה לבחירות בקרוב, לדעתי זה לא יקרה. קודם כל, מבחינת נתניהו, מעניין אותו, קודם כל, החלת הריבונות, זה טוב. הנושא מספר אחד שלו. לפני שנספיק איזה סרטון, פאר דביר דופשר כותב, גנץ יהיה ראש ממשלה, כשבועז יתמנה לשופט עליון. טוב, זה ברור שאין לי סיכוי להיות בכלל שופט גם, גם לא אפילו בכדורגל, אין לי סיכוי, אבל... אתה יודע מה, יש לי יותר סיכוי מאשר שגנץ יהיה ראש ממשלה, שאני אהיה שופט עליון. לדעתי הוא לא רוצה להיות ראש ממשלה. לוי, אייזנקוט כבר על הפרק של השמאל. בסדר, נכון. אני זוכר את כל הפרקים, כל פעם בא למישהו פרק חדש, מסכנים מצביעי השמאל.
זה פרק כל איזה שנה שנתיים צריכים מישהו אחר. זו סדרה. הם לומדים את קורות החיים שלו, ואז הם מתחילים את הגלם, כמה הוא טוב. ואז הולכים עוד. מזכיר לכם את הרצוג. מי היה? פרץ, הרצוג. שלי יחימובי. לפיד, כל שנייה מישהו בא. כמו איזה, אתה יודע, אתם מכירים את... רגע, אתם סיים. אתם מכירים את המשחק הזה, אתה כמו המשחק הזה שיוצא בובות האלה, אתה לוקח עם הנבוט פיום, יוצא לך מפה פיום, ככה נתניהו עם הנבוט, כל שנייה מישהו יוצא, אתן לו אחד, טנק, כולם נעלמים. אבל זה משחק שנגמר, הם נעלמים. ואחר כך הם זורקים אותם. כן, ציפי לבני, אנחנו זוכחים את כולם, כן. הסדרה רק לא ביבי, יש לה פרק בהמשכים. כל פעם יש פרק חדש. סדרה בהמשכים. כן, סדרה בהמשכים, כל פעם יש פרק חדש, מופיע כוכב חדש, והכוכב הזה כמו שהוא עולה, ככה הוא יורד. זה מה שיקרה לגנץ. לפני כן היה בוז'י הרצוג, אנחנו לא יודעים איפה הוא, לבני, אנחנו לא יודעים איפה היא, ברק. ועוד אחרים שעכשיו... לא אפשר לעשות רק לא, למד א' ביבי, כאילו במספר שנים. זה יותר קרוב מאשר... ויכול להיות אגב שאייזנקוט יהיה הכוכב הבא, והוא יחבור ליאיר לפיד, ויהיה את אותו בדיוק אותו סיפור. איי, טוב, אני רואה חברים את התגובות שלכם, אביב נתניהו למען החלת הריבונות הקריב את עצמו. טוב, בסדר, מה עוד? יורם משוודיה, מה כותב לנו וקנין? יורם, הנזק שהשמאל יעשה בתקופה הקצרה שנתניהו נתן להם את התפקידים, ייקח שנים לתקן. הנזק שהשמאל עושה, יורם וקנין היקר, הנזק שהשמאל עשה בזמן שהימין היה בשלטון, הוא נזק אדיר. נכון. הם לא צריכים להיות בשלטון בשביל לעשות את הנזק, אנחנו פשוט פריירים שנותנים להם. טוב, בואו נספיק סרטון, גם קשור, הנה זה בשבילך, ליכוד, הרצל יונסי. בואו תראו את הדברים שלו. לבועז ולצוות שלום, על נושא זה יחסית דובר מעט. לדעתי צריך להקים בתוך הליכוד גוף שיעקוב אחר הביצועים של חברי הכנסת שנבחרו. כמו כל בעל מקצוע, לדעתי צריך למדוד ולדרג בפריימריז את כל חברי הכנסת שלנו שנכנסו לכנסת. שלא יקרה מצב בו פעילים מסוימים נותנים פול גז לפני הפריימריז ואחר כך שקט גמור. אל נשכח שלהיות חבר כנסת זו שליחות. ולא עוד ג'וב. בברכה, הרצל יונסי מראשון לציון. יום טוב. כן, טוב, אז בואו נפריד רגע את הליכוד, כי בכלל כולם, לא רק הליכוד. שיש בו פריימריז. לא רק פריימריז, בסדר. אפשר לבוא חשבון גם ממפלגה, אתה יודע, לא הרבה בחירות, לא רק בזה. חברי כנסת תפקידם לייצג את הציבור. אתה יודע, כשאני רואה חברי כנסת שחוסמים למישהו, הוא מגיב להם בטוויטר או בפייסבוק והם חוסמים אותו, זה היה צריך לתקן את זה. מרתיח אותך. לא. חבר'ה, אני אומר לכם שזה ישמע עכשיו מוזר, זה סוג של עבירה על החוק. כי הפייסבוק שלו מתקיים מכספי ציבור. כן, אני מסכים. הוא סותם את הפה, לילי, שאני מממן לו את הפייסבוק שלו. אלא אם כן הוא מאיים או מקדם. הם מקדמים אותם מכספי ציבור. טוב, פרטי שלך, תעשה מה שאתה רוצה. קודם כל, אני מסכים איתו בדבר אחד בוודאות. להיות חבר כנסת זו זכות, זו שליחות. יש 120 אנשים שמייצגים את כל הציבור הישראלי. ובטח בתנועת הליכוד זו זכות להיות שליח ציבור של קהל שבא ושולח אותך באמת בבחירות פתוחות. עכשיו, מה שהוא דיבר על איזה דירוג של פרמטרים, פה בעצם במפלגה דמוקרטית, המנגנון הזה בא ואומר שחברי התנועה, שבצלנו בליכוד זה באמת המון אנשים, זה 120 אלף מתפקדים, הם בוחרים את האנשים הראויים ביותר, שמבחינתם עשו את העבודה הטובה ביותר. זאת אומרת, המדד הוא מדד אנושי. אותו דבר גם, אגב, בבחירות הכלליות לכנסת, בבחירות הכלליות לכנסת. אנשים, אנחנו טוענים שהעם הוא לא מטומטם, והעם בוחר את האנשים הראויים ביותר, וגם כשהוא הולך לקלפי בבחירות כלליות, הוא מצביע למי שבעיניו עשה. בגלל זה אנחנו רואים את ראש הממשלה נתניהו בכמה סיבובים האחרונים, מביא בין 33 ל-37 מנדטים. המדד הוא מדד הציבור, ולצערי אגב, אני אומר, במפלגות שהן לא דמוקרטיות, אין מדד ציבור. יש ליברמן שהוא מחליט מי חבר, מי קרוב, מי דוד שלו, מי אח שלו, מי סבא שלו, וזה הקומבינציה, זה החשבון. או יאיר לפיד, שמי שלא בא לו טוב בעין הוא מסלק אותו. אין מדד ציבור, אין מדד... יש יושב ראש. יש יושב ראש, אבל בתנועת הליכוד... קאודיליו. יש ציבור שבא ואומר את דברו, מי מהאנשים ראוי, מי מהאנשים צריך להמשיך להיות חבר כנסת, ואני חושב שזה מבורך. טוב, אני רוצה... לא, שנייה, כי אנחנו צריכים לצאת הרגע להפסקה. אני רק רוצה לספר לכם שעוד מעט תהיה איתנו כאן אלי ביר, נשיא איחוד הצלה, שבנס, נס גדול, נמצא איתנו כאן. חי, בריא, נושם, אחרי מה שהוא עבר עם סיפור הקורונה, עוד מעט איתנו כאן באולפן, אתם תשמעו את הסיפור הזה שוב, ועוד כמה פרטים מרגש. באמת מרגשים ומעניינים. אז עוד מעט אלי ביר יהיה איתנו כאן, אנחנו נמשיך נהיה איתכם כאן עם האולפן הפתוח עד 11, עם הסרטונים שלכם, עם השאלות שלכם, ועוד כל מיני דברים מעניינים במהלך התוכנית. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים.
האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, והפסקה הייתה איזה תקלונת קטנה, איך אני אוהב את התקלות האלה שאתם רואים באמת מה קורה כאן. ערוץ 20 אין לו מה להסתיר, תמיד הכל על השולחן, פשוט, שקוף, בלי משחקים, לא תמיד העניבות, הכי אמיתי שבעולם, הלל ביטון רוזן. ביקשתי שתיכנס, ראיתי אותך מסתובב פה, אמרתי לך, בוא תיכנס כתחב, להסביר לנו את העניין הזה של ה-BDS. אתה, יש דבר אחד שאני מקנה בך. יש כמה, אבל אחד שאני מקנה בך, אתה גר בירושלים. אני לא. יאללה, הגיע הזמן. הגיע הזמן, הגיע הזמן שכולנו נגור בירושלים, אבל בעזרת השם. יש פה רק כמיליון איש, כמעט מיליון תושבים, נכון? כ-900 ומשהו אלף. כן, מתקרבים למיליון. כן, מתקרבים למיליון, בעזרת השם גם הרבה יותר. אבל לפני זה, ביקשתי שתיכנס לכאן, כי יש כאן לא מעט תגובות על הנושא הזה של האישור הזה של בנט, שאישר, עכשיו זה לא משנה, ראה, לא ראה, תחת משרדו, ינואר 20, עכשיו יצא מכתב הקלות לארגונים, ביניהם ארגוני BDS, החרמה של ישראל. בדיוק, אז באמת, בעקבות החשיפה כאן במהדורה אצלנו לפני כשעה, באמת הרבה תגובות בעניין, אז נגיד, יש באמת איזשהו נוהג עלוב שטוב וחשוב שיפסק, שבאמת מדינת ישראל מאפשרת הקלות לאותם ארגונים. יחד עם זאת, בשבוע האחרון דיון סוער ביום שני בוועדת הכספים על עוד פעם אישרור של אותו נועל כזה. בצלאל סמוטריץ' פשוט הוביל איזשהו קמפיין, אמר ממשלה אוטואימונית, היום צייץ את זה בטוויטר אצלו, וביחד עם סיעת ימינה תקפו את מפלגת הליכוד על כך שלמעשה הדבר הזה הולך להתבצע. ואנחנו באמת היום חשפנו איזשהו מסמך שבינואר 20 האחרון נפתלי בנט, שר הביטחון, מנכ"ל המשרד אודי אדם, שהיום סיים תפקידו, חותם על המסמך, העתק ראשון לשר הביטחון. פנינו לנפתלי בנט, ואני צריך להגיד ביושר. חותם על המסמך שמה? רגע, בוא נעשה סדר. מה יש במסמך? אותו מסמך בעצם מאפשר את אותם הקלות מס בדלק לאותם ארגונים, שביניהם יש את ארגון ה-BDS בשם דיאקוניה, ארגון סיוע כנסייתי שוודי במימון ממשלת שוודיה, מגדיר את עצמו כשותף לארגונים קיצוניים, כמו הארגונים האנטישמיים בדיל, סביל, ארגון אל מזיין ועוד, גם ועד מרכז מונית, שמוביל לשיתוף פעולה עם ארגון AFCC. זה בעצם אנשים שמאמינים בהשמדת מדינת ישראל, שמקבלים פה הטבות. זה אבסורד. לא רק מאמינים, פועלים להשמדת. גם מדינת. פועלים. זה אבסורד, ואנחנו בעצם מביאים להם מה שאף ארגון סיוע חברתי, למשל כמו איחוד הצלה, לא מקבלים פה. אז באמת הדברים החמורים האלה, אנחנו מביאים אותו לפתחו של חבר הכנסת בנט היום, וחבר הכנסת בנט אומר, אני לא ידעתי מהדברים. אבא מה בשיחה שקיימנו עם מנכ״ל משרד החוץ, אמר ידע ועודך, אין דבר כזה שאני אחתום על מסמך כזה. מנכ״ל משרד הביטחון. מנכ״ל, סליחה, מנכ״ל משרד הביטחון. לא, אני יכול להבין אותו, פעם זה זה, פעם זה זה, הכל פה, כולם מנכ״לים של הכל. אודי אדם שמסיים עם תפקידו ואומר, ידע ועודך, מסמך כזה לא עובר חתימה שלי ללא מעבר בלשכתו של השר. אז באמת, אם הוא לא ידע, זה עוד יותר גרוע. כן. משהו שמעניין, אפשר לראות, שבצלאל סמוטריץ', חבר מפלגתו, וזה שבעצם הוביל את הקמפיין, היום באיזשהו אימות בטוויטר מול מיקי זוהר שאומר לו, אז איך בתקופת בנט ידעתם? פתאום הוא מנמיך את הלהבות, והוא אומר, אם בעבר הצווים האלה עברו מתחת לרדאר, זה לא הופך את זה לבסדר, ועוד מוסיף ואומר, אם הייתי יודע על זה, לא משנה משר הביטחון, הייתי מתנגד לכך בפרוטוקול. זה אותו הנום, זה אותו סמוטריץ', לפני שאתה מתייחס, זה אותו סמוטריץ', שלא יכול להגיד שהוא לא ידע על מערך ההיסעים בשבת, הרי הוא יכל לתקן תקנות. כן. זה הוא ידע. האוטובוסים רואים אותם נוסעים, אמנם ריקים, אבל הם נוסעים. תראה, הם הכל לא יודעים שם בימינה. מה שמפתיע אותי, שאנחנו, שיד ימין לא יודעת מה יד שמאל עושה, ולמה אני אומר את זה? הרי הייתי שותף, עבדתי במשרד לנושאים אסטרטגיים, שהמטרה, הגדרת המשרד היא מלחמה ומאבק בחרם ובדלגיטימציה נגד ישראל, ובארגונים שהרגע עלה למנה. זה בדיוק הארגונים האלה שהם פועלים במסווה של ממשלות דנמרק וממשלות שוודיה וממשלות אחרות, גרמניה לפעמים, שמקבלים תזרים מזומנים שוטף מהאיחוד האירופי, ופה בישראל הם עושים פעילות אנטי-ישראלית, ואנחנו גם במשרד עושים אסטרטגיים, תחת השר גלעד ארדן, קידמנו חוק, את חוק החרם, שמי שפועל להחמת ישראל יהיה אפשר לפגוע במימון שלו, ומה בעצם החשיפה אומרת? לא רק שלא פוגעים במימון שלו, עוזרים לו במימון בצורה כזו או אחרת. עכשיו, אני חייב להגיד ביושר, וזה צריך לשים את הדברים על השולחן, יש סיכוי
שדברים כאלה עוברים בלשכת שר, והם עוברים מתחת לרדאר של השר. מה לעשות, אני מכיר איך הדברים האלה עובדים, זה לא צריך לקרות, ואם זה קרה, חייבים לתקן את זה. בוא נעשה רגע סדר, כי אני לא סובל, אני לא מדבר עליך, אני לא מסובל את התירוצים האלה, עבר מתחת. אני אגיד לך למה, לא, אני לא מדבר עליך, אני מדבר על המשרדים השונים, ולא רק אצל בנט, אני לא סובל את זה. למה? היום הכל ממוחשב. אתה מזין במחשב BDS, ארגון שקוראים לו אל זה, אל לא יודע, השמות האלה. דיאקוניה. מזין אותם? מסכים. זה לא עולה. זה נעצר. זה לא קיים. לא יכול לעלות את השם הזה. אני מסכים. אנחנו התקדמנו קצת בטכנולוגיה. אי אפשר רק לדבר איך אנחנו תוקפים את האיראנים עם בצי הטכנולוגיה, אבל זה מתחת לרדאר. אני מסכים. אז אם אין רדאר במשרד הביטחון, אז צריך לעשות תחלופה. לא, גם יתרה מכך, נועם, מה זאת אומרת עבר מתחת הרדאר? מדובר במשרד אולי הכי רגיש במדינת ישראל. אני חושב ששר הביטחון, ואם כבר דיברת בהגינות, גם לפניו היה שר הביטחון בנימין נתניהו, ולפניהם עוד שורה של אנשים, ליברמן, שגם בתקופתם הדברים האלה עברו. בסופו של דבר, אני פתחתי ואמרתי, אם אותו נפתלי בנט היה אומר, תקלה חמורה, טעות שלי, כנראה שכאן הפרסום היה יכול להציר, אבל ברגע שהוא אומר דבר אחד ומנכ״ל המשרד אומר ועוד איך ידע, אז מה שכאן, יש שאלה מאוד מאוד פשוטה, או שהוא משקר, או שהוא חסר אחריות, אחד מהשניים. הוא לא הבין על מה הוא חותם. אז מה זה אומר? חוסר אחריות. אני מעריך את לא חתם, נפתלי לא חתם על זה, הוא היה מכותב למכתב, אבל מה שהמנכ״ל אומר, שהמסמך הזה בהחלט עבר בלשכה שלו, אם זה דרך ראש הלשכה, ראש המטה. שורה תחתונה, בואו נלך למבחן התוצאה כמו שבועז אומר. במדינת ישראל לא יכול לקום ולהיות מצב שבו אנחנו מממנים את מי שרוצה להשמיד אותנו. נכון. נקודה סוף. הפוך הוא, במדינת ישראל צריך לפעול בכל הכלים העומדים לרשותנו נגד הארגונים האלה. אז בסוף בנט, ואני מסכים איתך, היה צריך לבוא ולהגיד, אני חושב גם אם הוא ראה את בטח הבאת לו שאילתה מסודרת, היה צריך לבוא ולהגיד, חברים, טעיתי. הייתי מחותב, ראיתי את זה, או ידעתי על זה, או מי מאנשי הצוות שלי, לא משנה, ידע על זה, ואני לוקח אחריות וטעיתי, והארגונים האלה עם ארגונים אחרי ישראל, צריך לפעול נגדם בכל כלי. ומרגע שהוא לא עשה את זה, זה מעלה תהיות רבות לגבי התפקוד שלו כשר ביטחון, כמו שאתה אומר, או שהוא לא ידע, או שהוא משקר. אני רוצה להגיד משהו על הטיפור הזה. אני לאחרונה הבנתי, פשוט ניתחתי את העניין. הזרמת הכספים של הארגונים האלה ולארגונים שקיימים פה בארץ, כמו שוברים שתיקה, בצלם, תאיוש, מוקד להגנת הפרט, זה הארגון הכי סטני שיש בארץ. אני פשוט בדקתי, הגודל של הסכומים הוא כל כך גדול, שהוא עולה על גדותיו, והם חייבים לפעול, יש להם כמויות כאלה של כספים, שהם חייבים לפעול, ואז מה הם עושים? הם מגייסים עובדים. הם מעסיקים אלפי עובדים שמממנים אותם. כשאתה מממן אלפי עובדים, הם חייבים לתת תוצרת, לעשות פעילות. זה מין פרפטום מובילה, זה מין דבר שמפעיל את עצמו. אני אומר, זה לא לעצור את הארגונים האלה, לא לחתום להם. לאסור על ארגונים כמו בצלם, שוברים שתיקה, תאיוש, כל הארגונים האלה לאסור על פעילותם, וגם על הארגונים האלה, פשוט לאסור על כניסתם לארץ. חבר'ה, הגיע הזמן להסיר את הכפפות. אנחנו יותר מדי משחקים בנחמדות עם הארגונים האלה שחותרים לנו מתחת ליסודות שלנו. פשוט לאסור על קיומם. לבצלם ושוברים שתיקה, אין מה לעשות ביהודה ושומרון. גם לא למוקד להגנת הפרט. המוקד להגנת הפרט זה ארגון של מצפן, שעומד בראשו עולה הצמל, שהוא, יש לו 25 איש במועצה, מועצת המנהלים, שכל אחד מרוויח, אם הייתם רואים את המשכורות, הם לא עושים כלום. זה חוץ ממאות העובדים, משפטנים, פקידים, מסייעים, סייענים, חוץ מהערבים, שגם עובדים בשטח מקבלים מצלמות. ההוא שצילם את אלוהר עזריה, שלא תבינו, הם קוראים לו מתנדב. איזה מתנדב, איזה בטיח. זה אדם שעובד בשכר בשביל ארגון בצלם, רק הם קוראים לו מתנדב. זה הסיפור. טוב. צריך לשים בזה סוף. ברכה, דובר צהל שמחייג אליי עכשיו, אני בשידור, לא להפריע. ברכה כותבת כאן, בועז, חיכיתי בסבלנות עד שהתחלתם לרדת על ימינה. אין תוכנית שאתם לא תוקפים אותם. יבוסם לכם כל השגיאות שיש בעולם, אפשר להלביש על בנט ונתניהו שמוסר חלקים מארץ ישראל וכו' וכו' וכו'. ברכה תמיד היא כנראה מצביעת הבית היהודי או ימינה או משהו, כי אני רואה את כל התגובות שלה תמיד באופן קבוע. זכותך, אני רק יאמר שאני ממליץ לך לדייק. ממליץ לך מאוד לדייק. אתה מגן הרבה על בנט. תן לי לסיים. אני ממליץ לך מאוד לדייק. אני כאן לא מגן על אף אחד, אני לא עוסק בהגנות, אני לא צהל. אני כאן לא פעם ולא פעמיים אמרתי שבנט היה שר הביטחון הכי טוב שהיה כאן משך שנים רבות. אמרתי.
אני כאן שם את הדברים על השולחן. בנט הוא זה שנתן את הרחבה שנותרה ריקה לרפורמים, לא אני. האישור הזה הוא של בנט. אני כאן תוקף, יותר מבנט אגב, יותר מכולם, את נושא הריבונות. לא לבלבל את המוח. אם את תוקפת אחר התוכנית, את יודעת. לא סתם לכתוב תגובות. אני תוקף יותר מכולם את נושא הריבונות, את תוכנית המאה הזאת שצריך לזרוק אותה לפח, כמו הנייר שקראתי כאן בתחילת התוכנית. כי ריבונות צריך להכיל כבר מלפני 300 שנה, 3,300 שנה. אז זה שלנו. אנחנו לא צריכים תוכניות בשביל זה. אז אני תוקף גם את ראש הממשלה בעניין הזה, ואני תוקף גם את בנט שצריך בעניין הזה. תהיו מדויקים. מספיק עם הפוליטיקה הזאת. זו, כאן אנחנו בתוכנית, שמים את הכל על השולחן. אם נוח לכם או לא נוח לכם, שבוע שעבר תקפו אותי, כי אמרו, הילד שקד הייתה כאן, היה מתן כהנא, אמרו, אתה ימינה, אתה לא ליכוד, זה מזכיר לי את מה שקורה כאן בתגובות כמו קבוצת כדורגל. אבל זה סימן טוב. או שאתה מכבי, מה שבטוח שיש הפסקה פרסומות, מיד ייכנס לכאן, ידידי, אח יקר, אלי ביר, נשיא איחוד הצלה, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, אני גאה, מתרגש ושמח לארח את חברי היקר, אלי ביר, נשיא איחוד הצלה, אלן. כיף להיות אצלך. קודם כל כיף לי להיות אצלך, כי אתה גר בירושלים, אני בא מהקריות, אתה יודע כרגיל, לפעמים אתה בא לבקר אותנו בקריות, מזמן לא היית, הגיע הזמן. אבל תשמע, קודם כל, אני חייב לספר לך ברמה האישית, כשהסרטון הראשון שהגיע מבית החולים, ישבתי בבית, גם כתבתי לך אחר כך, אחרי יום כבר, כבר לא יכלת לראות יותר שום דבר. ישבתי בבית, אשתי תעיד ובכיתי. פשוט בכיתי. הסתכלתי אליך, אני מכיר אותך. תשמע, אני מכיר אותך יותר טוב מהרבה אחרים. עברנו כמה שנים טובות ביחד. אנחנו חוקרים הרבה שנים. הפעילות חסד שלך על הדברים. אתה יודע, זה עבר לי באותו רגע. אני חייב להגיד לך שהסתכלתי על הסרטון. הצלות חיים ברחוב. גם התחייתי באחד מהאירועים. הסיפור של אבי כהן. אבי כהן... כדורגלן העבר, זכרונו לברכה. אתה הגעת שם אז לשטח. עבר בהרצאה שלך בטד. המון המון דברים, וגם ההתנדבות שלי בארגון, הנה אני גילוי נאות, גם כן מתנדב בארגון, אתם הבאתם אותי לשם, פעילות החסד הזאת, ואז לראות אותך, האיש שמאחוריו מפעל הצלת חיים, זה לא מפעל, זו תעשייה. זה ממש, כל היום מצילים חיים, מצילים חיים, היום ברחוב, כל מקום, איחוד הצלה, אני רואה אתכם בכל מקום, ואז אני רואה אותך תלוי בחסדי בורא עולם, אתה לא יכול להציל את עצמך, אתה צריך לסמוך על הקדוש ברוך הוא ועל שליחיו הרופאים. איך אתה הרגשת באותו רגע, בזמנים האלה שהיית עוד עירני, לפני ההרדמה? אני הרגשתי קודם כל שלפחות עשיתי משהו בעולם הזה. הייתי בטוח שזה יומי האחרון. כשהרופא בא אליי ואמר לי את זה, אני הרגשתי שקשה לי לנשום. אני מכיר את המצב הזה, אני לובש את האפוד הזה 32 שנה. קמנו את זה כשהייתי בן 16, עם כמות קטנה של מתנדבים. ואני ראיתי אחורה, הסתכלתי אחורה, אמרתי עצמי, אם הקדוש ברוך הוא רוצה אותי, אין לי ברירה, אני הולך, אבל רציתי להישאר, יש לי עוד מה לעשות פה. אז קיוויתי מאוד שאנשים יתפללו בשבילי, ושיעשו חסד, ושיצילו חיים לזכותי, כי ידעתי שהמאבק הזה יהיה מאבק קשה מאוד. הרופא אמר לי את המצב שלי, ואני שמעתי את זה, בכיתי. מה אני יכול לעשות? יש לי משפחה, יש לי ילדים, יש לי חתונה מתקרבת לבת שלי, יש לי בת שהולכת ללדת עוד מעט, ואני אהפוך לסבא, ורציתי להפוך כבר לסבא, ואני בן 46, אז רציתי להישאר. יש לך משפחת איחוד הצלה שזה אלפי מתנדבים. אלפי מתנדבים בכל הארץ, מהפינה של רמת הגולן בחרמון, עד לפינה של גבול מצרים, באילת, ממש. כל פינה בארץ, אני הולך בארץ, רואה את המתנדבים, זה משפחה שלנו, אתה יודע, אנחנו משפחה אחת, כתומים, ורציתי להישאר חי, והרופא אמר לי את הבשורה הקשה הזאת, לא האמנתי שזה ייפול עליי ככה, הקורונה הזאת, זה מחלה קשה, והייתי צריך להתמודד עם התוצאות, אבל לפני ש... כשעשיתי את הסרטון האחרון ששלחתי לך, לא תיארתי לעצמי שזה ייקח חודש עד שאני אתעורר, וכל כך הרבה מאמצים, אבל כשבאמת הלכתי לישון, ידעתי שהרבה אנשים התפללו בשבילי. אבל לא ידעת לכמה זמן מרדימים אותך, לא ידעת כלום. כלום. הם לא ידעו, הרופאים לא היה להם מושג. אתה יודע, כשעושים ניתוח לב, אז אומרים, זה הסיכויים, זה לא הסיכויים. כל דבר, יש ידע, אנשים יודעים.
הייתי חדש, מיאמי, הייתי במיאמי, זה הבית שלי, אני במיאמי כל הזמן, אני לא תיארתי לעצמי שקורונה יגיע לשם, זה הרי ים, זה הכל יפה, זה הכל קהילה מדהימה, הייתי בין החולים הראשונים בפלורידה. שהרופאים בעצם לא יודעים מה עושים. לא יודעים מה. הם ניסו לטפל בי בכל דרך, ממש, עד שהגעתי לרגע שהיו צריכים להרדים אותי. וההרדמה הייתה הרדמה קשה. ידעו מאיכן ההדבקה דרך אגב? עד היום הצליחו? אי אפשר לדעת, אין סיכוי. כי אתה מסתובב הרבה בעולם, אתה... אולי בטיסה או משהו, לא בטיסה? הייתי בחמש מדינות בשבועיים שקדמו לזה. הייתי בהודו, ארצות הברית כמובן, אנגליה, ישראל, קנדה, ובתוך ארצות הברית הייתי בכמה מדינות, הייתי בכתב. ואני אומר לעצמי, איפה תפסתי את זה? אמרתי לעצמי, לא משנה לי מאיפה תפסתי את זה, מה זה משנה? אני בטוח שזה שהדביק אותי, לא התכוון להדביק אותי וגם לא ידע. אלי, שפתחת את העיניים, זה מעניין אותי, פתחת את העיניים, מה המחשבה הראשונה שעלתה לך לראש? אתה היית צלול, הבנת מה קורה איתך, הבנת שעבר חודש, הבנת שהיית תלוי בחסדיו של בורא עולם? האמת היא שהרופאים, דבר ראשון, שואלים אותי איפה אני, ואני מסתכל לחלון, יש חלון גדול, ואני אומר לעצמי, אני אומר להם, אני בקושי מדבר, יש לי עוד זונדה באף, כי להכיל אותי חודש שלם, הורדתי 17 קילו. וואו. והרופאים אומרים לי, אתה יודע איפה אתה? אני אומר להם, שוויץ? אז אומרים, למה שוויץ? אמרתי, היה אסון גדול פה. אני בחלומות שלי, חלומות זוועה, הייתי, בגלל שזה הרדמה בכפייה, זאת אומרת שצריך לשים לי חומרי הרדמה כל הזמן, במשך חודש, שאני לא אתעורר. כי אם אני מתעורר, אני מוציא את המכשירים, וזה מסוכן מאוד. זה לא הרדמה שבן אדם נרדם בגלל תאונה או בגלל מחלה. ההרגשה הייתה איומה, זה היה פחדים נוראים של לא ידעתי איפה אני, ופתאום אני מוצא את עצמי במלחמה באירופה עם 1,000 מתנדבי איחוד הצלה, שאנחנו להציל אנשים כי היה אסונות טבע שם. אז זה החלומות שלי. ואני קם, אני אומר לעצמי, בדיוק חלמתי שנפצעתי שם בשוויץ, ושמו אותי בבית חולים, אז הייתי בטוח שאני בשוויץ. ואז הרופא אומר, אתה רוצה לדבר עם אשתך? אמרתי, כן, והוא מנסה להתקשר לגיטי. והיא לא עונה? מנסה עוד פעם, נותן את המספר טלפון, זכרתי את הטלפון. ואני כזה חצי מטושטש, והם לא עונים סוף סוף. אחרי איזה שעה, היא חוזרת לרופא, והיא בפאניקה, חשבה שאני מת. היו בטוחים. הרופא אמר לה, אלי חי. באנגלית, התחילה לבכות. אני שואל, איפה היית? כי בקושי חמצן יש לי. היא אומרת, עכשיו היה לידה של אישה, אני ואביגיל, הבת שלי, הבת שלה, שלנו, הלכו ביחד להציל איזו אישה שילדה רחוב ליד. וכשאני התעוררתי, זה היה בדיוק הזמן שהם ילדו את האישה הזאת. איזה דבר. ולא הצליחו לתפוס אותה. אז גם היא קיבלה חיים וגם אתה קיבלת חיים. ממש ככה, זה היה פשוט רגעים. אבל הבנת שניצלת ממוות באותו? כאילו ש... הבנת את הסיטואציה שאתה נמצא בה, ממש, שהיית, ממש חזרת לחיים? אני הייתי, קודם כל לא ידעתי, לקח הרבה זמן, תבינו, אני הייתי במצב שהייתי תחת השפעה של תרופות קשות. לקח לי כמה שעות טובות להבין שהייתי עם קורונה. שכחתי בכלל שנכנסתי לבית חולים. וואו. ואז הסבירו לי, היה שם רופאים מדהימים, היה שם אנשים מדהימים שדאגו לי מבחוץ, רופאים מכל העולם שדאגו לי. היה קטע, היה כל כך הרבה אנשים שדאגו שאני יברי, ואז הרופאים באים אליי ואומרים לי, תגידי, אתה אחד מהרופאים בא אליי, הרופאה, אני לא יודע מי היא הייתה, כולם נראים אותו דבר. והיא אומרת לי, תגידי, אתה נשיא מדינת ישראל? אמרתי לה, אני התחלתי, לא הבנתי למה היא רוצה, מה היא רוצה ממני. היא אומרת לי, לא היה דקה שלא עובר וטלפון, לא היה דבר כזה. שאנשים מתקשרים. אמרתי, יש לי משפחה של 6,000 אנשים. זו התשובה שאני הייתי לה. אז אמרתי, מה זאת אומרת? אמרתי, זו המשפחה שלי, דואגים לי. אני חושב שהסיפור שלו היה אחד הסיפורים הכי מרגשים שהיו בזמן המגיפה הזאת. וזה קרה די בהתחלה, וראינו לנגד עינינו איך אדם מקבל את המחלה בצורה מאוד מאוד קשה, ואיך הוא קם לתחייה. זה פשוט היה דבר כל כך מרגיש. כותבים לנו כאן, שלומית הללי, יש עדיין אנשים שמאמינים לקונספירציות והזיות שהקורונה לא קיימת. לוי, כל מי שטוען שקורונה היא רק שפעת, שיקשיבו לאלי ביר. והמון, אני חייב לומר, המון תגובות חיזוק, עד העובד, צדיק. השם שומר עליך כמו שאתה שמרת על אנשים אחרים, כותב דליאל גריסי. ממש, באמת, מפרגנים על הפעילות האדירה שלך. אני רוצה לקחת אותך רגע לירידה מהמטוס.
שגברת אדלסון, נכון, עשתה את הפעולה האדירה הזאת, הביאה אותך לארץ, כי לטוס לפה זה סיפור, גם עכשיו זה סיפור, אבל בטח אז, ואתה מגיע למטוס ואני רואה אותך ככה עם היד, שמע ישראל מן הסתם, והתרגשת בצורה, שמע, מטורפת. תחזיר אותנו רגע לנקודה הזאת. קודם כל, כשהתעוררתי, לקח לי הרבה זמן להבין שהעולם נייצר, כי אני הגעתי בהתחלה. לא היה, הכל היה רגיל, בניו יורק היה רגיל, במיאמי היה רגיל, ואני הייתי, זה היה ממש פורים. ואני הייתי בטראומה אמיתית שנגלה לפניי שפספסתי את פסח. מפורים עד אחרי פסח. ואז אני כאילו, איך שהרופאים אמרו לי, אתה עברית ועכשיו אתה יכול כבר להתחיל פיזיותרפיה. אמרתי, מה זאת אומרת פיזיותרפיה? אמרו לי, אתה צריך להתחיל ללכת. אתה לא יכול ללכת. איבדתי את כל השרירים שלי. והייתי ממש במצב של סמטות. הרגשתי בן 95, לא יכול לזוז. ואז פתאום מרים, דוקטור מרים אדלסון, מתקשרת לאשתי. היא אומרת לה, והיא עקבה אחריי כל הזמן, היא התקשרה לבית חולים כל הזמן, היא דאגה לי, והיא ניסתה לעזור בכל דרך. אנשים ניסו לחפש תרופות. מתקשר לאשתי, היא אומרת, הוא חייב להגיע הביתה. אשתי הייתה בהלם מזה, מה... אני, בעלי לא טס, לא מטוסים פרטיים, לא מתאים וזה, כאילו ידע שאני לא אסכים. אז היא אמרה לה, תודה רבה, לא, וזה. יום אחרי זה הרופא אומר לי, אתה יכול ללכת הביתה? אמרתי לו, איך אני אשא? הוא אומר לי, אתה לא יכול לנסוע במטוס. אם אתה תחלה באפילו צינון, הכל יחזור לך, כי זה הריאות שנפגעו לי. איך חיסוני. אמרו לי, תבקש מהחברת ביטוח שתציס. בלגן וזה, ו... אשתי החליטה לחזור למרים אדלסון, אבל היא אמרה לה, איך אנחנו יכולים להחזיר לך בשביל זה? היא אומרת, להחזיר לי? כך היא אומרת, אם אלי יחזור להציל חיים, זה מספיק לי. וזה היה פשוט, היא בכתה. לא חיפשה כותרות מן הסתם. לא, חיפשה כלום, ממש, ממש, ממש. אתה יודע, יש את המשפט שבטח אלי שמע אותו עשרות פעמים, שכל המציל נפש אחת בישראל כאילו הציל עולם ומלואו. ועל זה גם אפשר להגיד, ברוך רופא חולים. פה אתה רואה את הקדוש ברוך הוא בפעולה. אתה רואה את אצבע אלוקים מול העיניים, ברוך רופא חולים. כשאני הגעתי למטוס ואז עליתי, חיכיתי לרגע לנחות כבר. אני בדרך כלל במטוס נהנה לשבת ולא לענות אימיילים ולא זה. לא יכלתי לישון רגע, הייתי רופא ופרמדיק של איחוד הצלה, שניהם הגיעו, צמודים. נתנו לי חמצן וזה, דאגו לי. וכשראיתי את מדינת ישראל, את החוף שלנו, וראיתי את זה מאות פעמים, פתאום אני רואה את זה, התחלתי לפקוט, כמו עולה חדש מתימן שלא ראה את ישראל מעולם. כך הרגשתי. וראיתי, נחתנו, זה תופעה היה כמו יום כיפור. כלום לא זז שם, אני הייתי... העולם עצר, כמו שאמרת קודם, העולם עצר. ואני רואה, אני נוחת, ואני רואה את האשתי והילדים, ואני אומר, אני לא רוצה שתוריד אותי בכיסא גלגלים, כי רצו להוריד אותי בכיסא גלגלים. אמרתי, אני הולך ברגל. אני רוצה לנשק את האדמה. הצלחת לעמוד על הרגליים? והם מחזיקים אותי, ואני אומר, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ככה אמרתי. והיה ממש, אשתי בכתה, הילדים בכו, זה היה מרגש מאוד. נתתי לכולם חיבוק, ואז מתנדבים, פתאום אני רואה, הביאו אותי 1,000 מתנדבים. עם האופנועים, עם האמבולנסים. כן, עמדו שם עם איך קוראים לזה? חוצצים. חוצצים, אני הייתי בהלם. ופתאום אני נותן לעצמי צביטה חזקה, אני אומר לעצמי, בטח זה הלוויה שלי. כי הכל, אתה יודע, אני עדיין ב... השפעת התרופות, כן. ואני חושב, זה, אתה יודע, 1,000 מתנדבים שם עם האמבולנסים והכל, ואני הייתי בהלם, ואני פשוט, זה דבר שלא ישכח לי לעולם, הדבר הזה, המראה הזה של המתנדבים שהגיעו לשם. אמרתי לעצמי, אני מאוד מקווה להיות בריא עד 120, ומאחל לכולנו, כמובן, אבל זה היה קשה מאוד, אבל החזרה... נתנה לי את הכוח להמשיך, ואמרתי, כל מה שעשיתי עד עכשיו, זה כעין וכאפס למה שיהיה בעזרת השם, איחוד הצלה, יהיה בכל רחוב בארץ. אמן. אנשים יוכלו להציל יותר חיים, לא יהיה מצב כזה שמישהו יחכה יותר מ-90 שניות. וואו. ופתאום גיל... גם היום כבר צריך לומר, ברוב המקרים. ממש, אין יום. עד 90 שניות. אין יום. אני מכיר את הדוחות של הארגון, אני חבר בארגון. כן. עד 90 שניות, רוב המקרים מגיעים. זה המטרה שלנו, אנחנו בכל המטרה של הארגון. יש לנו מתנדבים שבזורים בארץ, יש לנו מוקד 1221, שאנשים עוזרים, גם הומניטרי. אנשים מבקשים, אנשים קשישים שלא היה להם אפשרות לצאת מהבית, הם קיבלו עזרה הומניטרית, באו אליהם הביתה לתקן חשמל, באו אליהם לתקן אינסטלציה, לא היה אנשים שעובדים. אוכל לקשישים, כמובן רפואה, בנושאים הרפואיים,
עם ישראל התגלה בתפארתו. עם ישראל הוא תמיד בתפארתו. הפעם זה קיבל את ה... הפעם זה קיבל ביטוי חזק, ולכן אני אומר, יש לנו עם נהדר, יש לנו ארץ נהדרת, לא צריך להסתכל קודם על הקצף על פני המים, ולא לשכוח שזה מקום הכי טוב בעולם, עם העם הכי טוב בעולם. אני מסכים איתך ב-100%, כי יש לנו כל כך הרבה תלונות, אנחנו יהודים, אוהבים להתלונן, הרי זה חלק מה... DNA. מה היינו עושים להתלונן, אבל באמת יש לנו מדינה מיוחדת, ואני רואה את אהבת ישראל שיש פה. בתוך איחוד הצלה יש הרי את כל הסוגים, ואת כל המינים, ואת כל הדתות. ברגע שנכנסים לארגון הזה, פתאום מרגישים את האהבה, את המשפחתיות, ואני ראיתי סיפורים מדהימים שהיה בזמן הקורונה. אמרתי לעצמי, אין מדינה בעולם שעשתה את הדברים האלה. אתה יודע, הסיפור באמת מופלא, ואני אומר, יש משפט, עוד משפט שהוא גם נשמע לפעמים כמו קלישאה, כי מה עם הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. אני חושב שהעבודה שלך בהצלה ובארגון, אתה כשירדת מהמטוס, הרגשת חזרה, אפילו עד כדי כך שלא אמנת שזה אמיתי. מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה, והרגשת חזרה, וזה בטח מה שנתן לך גם את הכוח. ללא ספק, והתפילות והחסד. התפילות. והאחדות הזאת של העם, הנה ליאור קופרברג כותב לנו כך, אני צופה בכם מהולנד, מרגש הדמעות, אכן עם ישראל בתפארתו, וכותב לנו אלי, צופה כאן, הוא כותב כרגע מלונדון, פגשתי אותו בקהילה בלונדון, אדם מדהים, שפגש אותך. הייתי שבועיים לפני, מה זה שבועיים? פחות משבוע לפני זה הייתי בלונדון, בקהילה שם, קהילה מדהימה. זה פשוט לראות את הקהילות היהודיות בעולם, ואני זכיתי שאני רוב השנה מסתובב בעולם עם אנשים מדהימים, ואני פוגש אנשים מיוחדים מאוד, ופתאום אני חוזר לארץ ופוגש את כל עם ישראל המיוחד הזה. אפילו שיש לנו פוליטיקה, ויש מחלוקות. זהו, זה בדיוק אני רציתי לקחת אותך לנקודה הזאת. אוי, אוי, אוי. לא, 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 אני לא, אתה יודע, אני לא עניינים עכשיו של מד"א, איחוד הצלה. בעדינות, בעדינות. אני רוצה באמת, תראה, אתה מכיר את מערכות הרפואה בכל העולם. אתה מכיר היטב. בוא ננתק רגע את הפוליטיקה כאן, ואת הקומבינות שיש כאן, והגיע הזמן באמת במד"א להפסיק עם כל המשחקים האלה, ולחבור יחד, להתחבק. כן, ושר הבריאות שהבטיח לטפל ולעשות ככה וכל מיני, זה הצלת חיים, חברים, בהצלת חיים לא משחקים. בהצלת חיים לא משחקים. סבתא שלי החורגת נפטרה מאחר ומד"א לא דיווחו לאיחוד הצלה בזמן. תקשיבו טוב, זה הסיפור. בקריית אתא הסיפור הזה, ברחוב פינסקר, בקריית אתא. אופנוע של איחוד הצלה ומתנדב בית לידה. לא ידע. הוא היה מציל את החיים שלה. וואי, נקודה. זו דוגמה. אסור להתעסק בחיי אדם, ואני מתנדב בארגון הזה רק בגלל העניינים האלה. למה אני מתנדב? כי יום אחד, 11 שנה כבר, אני חושב, 12 שנה, משהו כאן, זה היה לוחות זמנים בערך, זה די בהתחלה. מחוץ לבית שלי, אני רואה קבוצה של חברים, של חבר'ה, על הכביש, מטפלים במישהו, אני רץ לראות מה קורה, לא יודע להציל חיים, מה לעשות, אני מסתכל לראות מה קורה, ולא כעיתונאי רצתי, רצתי לראות מה קורה. ילד בן 7, שמתנדב איחוד הצלה, נפתלי רוטנברג, שבכלל בן אדם עם חסד בזה, עומד ככה ושם על היד, תופס את הצוואר שלו ככה על היד, וחוסם את הדם. פשוט מציל את חייו. אותו. שם, כשנגמר כל האירוע, כשהסתיים כל האירוע, הלכתי לשאול מי אתם, חבר'ה של מד"א, אמרו לי, אנחנו איחוד הצלה, אנחנו עובדים עם מד"א, ואנחנו איחוד הצלה. אז הבנתי שיש גם כזה ארגון. אמרתי, מה אני יכול לסייע לכם? וככה התחלתי להתנדב, ואחר כך אנחנו מבקר את הילד הזה שהחלים, בבית החולים. העניין הזה שכולם עושים הצלת חיים, וצריך באמת, בקטע הזה, להוריד את הכובע בפני כולם. איחוד הצלה ומד"א, והמתנדבים של כולם, זה אנשים שמצילים חיים. אני לא יודע להציל חיים, אני יודע לסייע בדברים אחרים, לדבר. לדברר, לעשות דברים כאלה, אבל אנשים האלה שמצילים חיים, צריך להוריד בפניהם את הכובע. כל הארגונים, כלל הארגונים. אגב, יש גם ארגונים ערבים שעושים את העבודה הזאת, וגם באיחוד הצלה, יש מתנדבים פה במזרח ירושלים. אנשים נפלאים, באמת. צריך לומר את האמת. אבל מה שאני רוצה לשאול אותך, זה אתה מכיר את כל המערכות בעולם, מערכות הבריאות. בואו ננתק את הפוליטיקה, ישראל לעומת העולם. איך אנחנו? אני חושב שאנחנו מקום טוב, אבל יש לנו הרבה מה להשתפר. זה לא סוד שאני אמרתי את זה כמה וכמה פעמים, שלצערי לא היה לנו שר בריאות ראוי בתפקיד שלו הרבה שנים. זה לא בגלל ראש הממשלה, זה בגלל הפוליטיקה הישראלית. כל אחד יש לו כל כך הרבה כוח שזה עוצר את ההתקדמות, ולא מסתכלים
יותר ממרחק של חצי מטר. כל אחד דואג עכשיו מה יהיה ביום היום הבא או יומיים הבאים, אבל לא עוד 5 שנים או 10 שנים. אני בניתי את איחוד הצלה בעוד מדינות. לא היה לי בירוקרטיה לבנות את איחוד הצלה כמו בישראל. ובגלל, לצערי, בגלל כוח ומונופול. ואני חושב שהגיע הזמן, ועכשיו יש לנו שר חדש, אני חושב שהוא אדם נפלא, ומנכ״ל חדש, שהוא אדם נפלא, שיקחו את הבריאות של כולנו. הרי בסופו של דבר, אני אוהב את מד"א. אני חושב שמד"א זה ארגון חשוב וראוי, ואני רוצה לעבוד בשביל פעולה עם מד"א. אני מאחל לכל מד"א רק בריאות ואושר והכל. אבל אנחנו ארגון צעיר. הבאנו רעיון חדש. בוא נשלב ידיים. אני לא רוצה להיות תחת מד"א. אני רוצה להיות ארגון לצד מד"א, לעזור למד"א. אבל יש עוד ארגונים בארץ, יש נטלי, יש שחר, יש אמבולנס חדרה, יש מלא אמבולנסים. כן, כולם, אני רוצה כולם לשלב באמת, בין כולם. כולם באמת עושים עבודה אדירה. הבעיה שמד"א זה לא רק גוף ממשלתי. הגיע הזמן שהמדינה תיקח את מד"א לידיים. לא יכול להיות דבר כזה, בעולם אין דבר כזה, שהגוף הלאומי הוא גוף פרטי, בעצם ארגון פרטי, שלא שייך למדינה, חייב להיות שייך למדינה, כמו בניו יורק, כמו בלוס אנג'לס, כמו בסודן. המערכת של האמבולנסים בארץ היא פרטית, היא גובה כסף על השירותים. נכון שיש חוק מד"א, החוק הזה מ-1950 ומשהו. צריך לרענן את הדברים ולהגיד, כמו שהכיבוי שייך למדינה, כמו שהמשטרה שייכת למדינה, מגן דוד אדום חייב להיות שייך למדינה, ואנחנו נעבוד... תראה, כותב לי גיא ברכה מפנמה כרגע, צופה בנו מפנמה, פלוס 507, זה כנראה פנמה. הוא כותב, אשתי סוזי ברכה, גם כן בהצלה פנמה ומוסרת דש. אנחנו בנינו... אז גם בפנמה. נכון. פשוט מדהים. ולא סנת זה שהצולה. נכון. שהצולה, אני זוכר אותם. איפה מרושתים היום בעולם בהצלה? עכשיו בנינו הצלה בניו ג'רזי, בג'רזי סיטי, לגויים. יש 200 אנשים, 200 מתנדבים, אני אומר ירושלמי, כמו ירושלמי, 200. 200, בסדר, כן, אנחנו לומדים. אני כל פעם צחקתי לירושלמי 200, עכשיו אני פה, אני לומד. 200. יש שם 200 מתנדבים, אפילו בתקופת הקורונה, מתנדבים שלנו הולכים עם האפוד הזה של איחוד הצלה, והולכים, גויים, אנשים מצילים חיים שם. יש לנו בפנמה, כמו שאתה אומר, בעוד מדינות, בצ'ילה, שפתחו שם, בארגנטינה, כל מיני מדינות שלוקחים את הרעיון שלנו ובונים את זה שם, ובלי בירוקרטיה. הגופים הרשמיים של המדינה אומרים, וואו, אתם באים לעזור לנו? בוא נעבוד ביחד, בוא נעשה דברים ביחד. וזה הדבר שאני חולם עליו, שפה בארץ גם, שלא נצטרך להתמודד עם מצב שסבתא שלך מחכה לעזרה יותר מ-90 שניות, כי יש היום כל כך בכוחות. ולא כולם חייבים להיות תחת כובע אחד, אפשר לעשות עוד כובעים, ושהמדינה תיקח חסות, ושיהיה מוקד 911. תגיד לי, אלי, דיברו איתך במיאמי בית החולים אחרי שקמת ונכנסת לעניינים על מערכת הבריאות בישראל, על מה שקורה בארץ עם הקורונה? הם כל כך התרשמו מהצורה. אני חושב שסך הכל, ואני נותן ציון גבוה לראש הממשלה בנושא הזה, אני לא נכנס לפוליטיקה, כי אני... עזוב פוליטיקה, אנחנו עכשיו... בנושא של הקורונה, אני חושב שמי שלקח את כל המושכות פה, בעניין סגירת המדינה, היינו בין הראשונים בעולם. בזמן. ואני חושב שזה פשוט מעשה מצוין, אפילו שזה כואב לי לראות שהחברים שלי לא יכולים לבוא לארץ, והיה מאוד קשה שהעולם נסגר, אבל זה בעצם הציל את המצב. ואני חושב שגם מנכ״ל משרד הבריאות, דרך אגב, משה בר סימן טוב, אני חושב שהוא מגיע לו, באמת שפו על מה שהוא עשה. העובדות מדברות בעד עצמן. העובדות, אני חושב שבסופו של דבר עשינו עבודה באמת מצוינת, הרבה דברים אני בא בטענות שיכולנו להיות יותר טובים, כי יש מדינות שעשו עבודה יותר טובה. לא סיימנו, אגב, את העבודה. לא סיימנו, אבל אני חושב שסך הכל הציון הוא מצוין בנושא הקורונה. יש עוד הרבה מה להשתפר בנושא בתי חולים, בנושא הבירוקרטיות, בנושא תרופות, ובנושא איחוד הצלה ומד"א. ואני חושב שראש הממשלה, עכשיו שר הבריאות החדש, ייקח את הנושא הזה, לגמור את הפוליטיקה, כן. בוא נעשה... טוב, אני מקבל עכשיו בין ים ההודעות, עד עכשיו יש לנו בתוכנית 3,700 ומשהו תגובות בוואטסאפ, יש עוד המון בפייסבוק. אתה רוצה לנחש ממי אני מקבל עכשיו הודעה? אני לא רוצה לנחש, כי אם אני אשתי? כן. אני מת עליה. קוראים לך אלי? תשמע, היא שולחת, טוב, לב כתום, אז זה מסתדר. כותבת ככה, גיטי, גאים מאוד באלי, גיטי והילדים, ביר. אז באמת, גם מה שהמשפחה עברה, אני מכיר את המשפחה ו... אני אתן לך סיפור על גיטי, כי ערב פסח אני לא הייתי, אני הייתי בין שמיים לארץ. נלחמתי על החיים שלי באותה תקופה, ואני, אשתי,
לקחה אמבולנס של איחוד הצלה, היא נהגת אמבולנס, מתנדבת באיחוד הצלה עם הבת שלי, יש לי 3 בנות באיחוד הצלה, ויש לי חתן באיחוד הצלה, ואשתי לקחה את האמבולנס, העמיסה 60 קרטונים של אוכל, שעמותה אחת שהייתה צריכה לחלק את זה לנזקקים, לא היה להם כוח אדם, אשתי הגיתי בערב פסח, בבוקר, ב-6 בבוקר, לקחה את כל ה-60 קרטונים עם הבת שלי, נסו לחלק אותם לקשישים עריריים באזור ירושלים. חזרו הביתה אחרי כניסת החג. אני שמעתי את זה אחרי זה, לא ממנה, ממישהו אחר, והם הגיעו מותשים, ואז התחילו לבשל. וואו. והתחילו לבשל החג, ונכנס החג כבר שעתיים אחרי שנכנס החג, סעודת ליל הסדר, ואשתי נרדמה לפני אפיקומן, והבן שלי ישראל כל כך היה מורזב, כי הוא אוהב את אפיקומן, והוא בן 16, עוד מעט 17, ילד גבר שבגברים. הילד הזה כל כך כאב לו שהוא הפסיד את אפיקומן, את המסע ומתן, אפילו שאני לא זה, היה תמונה שלי בשולחן. וואו. שמו תמונה שלי, כי לא ידעו מה יהיה. היה גם ויכוח במשפחה. היה ויכוח. כן. וכשחזרתי, אמרתי לילדים שלי, אנחנו עושים ליל הסדר שוב. ועשינו ליל הסדר כל המשפחה. זה היה פשוט מדהים. פסח שני. ובאמצע ליל הסדר, אשתי והבת שלי והחתן שלי ברחו לאיזו תאונה קשה שהיה לא רחוק משם. מראה שליל הסדר אמיתי. וואי. ליל הסדר אמיתי. אלי, במשפט אחד קצר, מסר שלך לאלה שמזלזלים בקורונה. אם הם היו רואים מה אני עברתי בתור אדם בריא, בתור אדם בריא, ואני אומר את זה ללא מחלות רקע, אני לא יודע איך להסתכל לאיזה מצלמה, ואני אומר לכם, רבותיי, אני אדם שלא מעשן, אין לי מחלות רקע, קצת שמן וקרח, זה הבעיות שלי, אבל חוץ מזה אני אדם בריא. אני לא חושב שקרחת זה בעיות. אתה גאה. אני קרחת מדי. חלק מהמשפחה. ואני אומר לכם, אם אתם הייתם יודעים מה אני עברתי בתור אדם בריא, ואני כמעט הלכתי לעולמי, כמעט נפטרתי מהעולם הזה, רק בגלל המחלה הארורה הזאת. אל תזלזלו בזה. תלבשו את האמצעים הדרושים, תשמרו מרחק, לא לחבק ולא לנשק, לא לשתות מכוסות של אנשים אחרים, ותשמרו על ההוראות שנותנים לכם. לא כולם הגיוניים, אבל אין מה לעשות, חייבים לעשות את זה. תשמרו על החיים שלכם, כי אתם יכולים לחלות בזה ולא לשים לב, ואז תחבקו את האמא שלכם, והיא כן תשים לב, והיא תוכל להיכנס למצב של מוות. אז חייבים לשמור. עשי איחוד הצלה, תודה רבה לך. תודה גם לכל המתנדבים היקרים. רגע לפני ההפסקה, כותבת לי כאן יולדת מבית חולים אסותא, מאשדוד. כל הערוצים בית חולים עובדים חוץ מערוץ 20. אני פונה מכאן לאסותא. תדאגו ליולדות שלכם. יש גם יולדות שרוצות לראות ערוץ 20. תתחילו לדאוג. דרך אגב, זה מכבי, נכון? אז מכבי יש להם קשר טוב עם איחוד הצלה, אני מבקש מכם, תחברו אתכם ל-20 חוד. הנה, קח לטיפולך עד מחר, שתעשה לי וי בוצה. וגם פוקס נוס. בוצה, בוצה. טוב, אנחנו נצא להפסקה קלה, ומיד נחזור עם הסרטונים שלכם, השאלות שלכם והתגובות שלכם מהבית. מיד. האולפן הפתוח, חזרנו ים, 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 תגובות מרגשות כאן על הרעיון הזה עם אלי ביר, והרבה דברים שכותבים כאן לא מעט, גם על ההחלמה שלו, גם על הפעילות של איחוד הצלה, וזה יפה מאוד. וחשוב באמת להדגיש ולומר כאן תודה רבה, להסיר את הכובע בפני כל מצילי החיים בישראל. בתקופת הקורונה, אלפים ממדה עשו עבודה באמת באמת מדהימה, פגשתי אותם, עזבו רגע את המחלוקות, זה לך שם, השר יולי אדלשטיין, הגיע הזמן שתעשו תיאום. אחים צריכים לעבוד יחד, אחים, אנחנו אחים כולנו. אנחנו מדינה קטנה, עם קטן, אנחנו לא עם גדול, עם קטן עם כל כך הרבה עוצמה. תאחד, יולי אדלשטיין, הנה בתקופה שנתן לך הקדוש ברוך הוא להיות שר בריאות, זה הזמן לאחד בין מד"א לאיחוד הצלה, זה התפקיד שלך, וחשוב לעשות את זה כמה שיותר מהר. אנחנו לא רוצים פוליטיקה, אנחנו גם לא רוצים לדבר על הצלות חיים, אנחנו מעדיפים לדבר על עדות. אבל לא אנחנו קובעים. יש דברים, יש נגיף, יש כל מיני דברים. אבל שוב, זו הזדמנות לומר תודה לאלפים, גבי אלפים, עשרות אלפים של מתנדבים ממד"א ומאיחוד הצלה שרצים ופועלים מסביב לשעון למען עם ישראל. לא פשוט להיות במשמרת באמבולנס. באמת לא פשוט. אנחנו נוסעים, רואים את האמבולנס עובר, אנחנו חושבים, יאללה, משמרת חגיגה. לראות פצועים, לראות דם, נפגעים במצבים שלא תדעו מצרות. אני כעיתונאי סיקרתי פיגועים,
לראות את הדברים האלה, זה לא יוצא לך מהראש אף פעם, אף פעם. והמתנדבים האלה והעובדים האלה במד"א ובאיחוד הצלה, וחבר'ה של הצלה של זקה והצלה יוש, כל מה שאתם רוצים, הם עוברים גם הרבה פעמים, סליחה, אחרי תקופות ארוכות, אפילו שיחות פסיכולוגיות. כי הדברים האלה מטורפים, לא פשוטים, לא כל אחד מסוגל לבצע את העבודה. אז בשם כל עם ישראל, אני מבקש להודות לכם כאן, כל מתנדבי עובדי מד"א, כל מתנדבי איחוד הצלה וזקה, וכל הארגונים שמצילים חיים, ברור, כבאות, זה משטרה, והכל, הכל, כולם, כולם יחד, עם ישראל למען עם ישראל. זה מה שחשוב באמת בשורה התחתונה. טוב, רן בר יושפט, מזמן לא נפגשנו, אני אתמול ביקשתי ממך לבוא לכאן שוב, כי לא הספקנו לדבר על סרטונים שרצינו חלק לראות אתמול, חלק חדשים מהיום, ואתה כבר הספקת להיות גם במילואים, איזה צבע. אני מהים, אתה מהמילואים. כן, היה. כל אחד וה... כן, זה לא מהאיפור. צריך לומר, אז בואו נקפוץ ונראה את הסרטון. חברים, זה ידברו רק בערוץ 20 ו-0404. לא ידברו בשום מקום על הדברים שמעלה לנו כאן פינצ'ו בסרטון הזה. תראו. שלום, שמי פינצ'ו. אני ראש צוות אש בכוכב השחר. אנחנו נמצאים במלחמה. אין יום שאנחנו לא יוצאים להצתות של שטחי מרעה. לצערנו הרב, אני ביקשתי אתמול שיעלו אותי, לא ידעתי שהיום יהיה פינוי. פינו את כל הבלדים אצלנו. אלו אנשים שהכי עזרו לנו לחבות את האש. טוב, זה לא היה אתמול, זה היה שלשום, פשוט הכינו את הסרטון הזה, אבל צריך לדבר על הסיפור הזה שמתעלמים ממנו במודע, כל הנושא של ההצתות מסביב לשעון. גם בזמן ש... אולי אפילו תראו לנו מחרמש, אתמול קיבלנו סרטונים, ההצתות האלה שאתם רואים פה נמשך גם עד הבוקר, לאורך כל הלילה, זה אתמול והיום. לכאן יש, רואים את הדברים בשטח, גלגלו צמיגים בוערים הערבים, גלגלו צמיגים בוערים כדי להצית את המקום הזה, חרמש, מי שלא יודע, צפון מערב השומרון, האזור הזה, גלגלו צמיגים בוערים, הצתות. שמעתם ממישהו על זה חוץ מ-0404, שמעתם? וכאן בערוץ 20, אתם שומעים בכלל על הדברים האלה, לא יספרו לכם, לא יאמרו לכם, לא יכולים להגיד לכם, אנחנו לא יודעים. ראו את הערבים, יש צמיגים בוערים, הצתה. חקירה, עגבניות. עגבניות, מה אתם מצפים? שמישהו יחקור את הסיפור הזה? אם עוד עד עכשיו לא חוקרים 4 שנים אחורה, לא פתחו בחקירה על מה שהבטיחו לנו, על הצתת ספרי התורה בבית כנסת בקרמי צור. 4 שנים! 4 שנים עברו מאז שראש הממשלה אמר, אנחנו נמצא עמם את הדין. הנשיא אמר, נמצא עמם את הדין. בנט אמר, היו שום שורה של אנשים שהבטיחו שימצאו את הדין עם המחבלים שאספו לבתוך בית כנסת, נכנסו לבית הכנסת שישי בלילה, אספו למערום ספרי קודש, ככה למערום, והציתו אותם. וואי. זה לומר לכם, יעני, אנחנו פה בעלי הבית, לא אתם היהודים. כולם הבטיחו, תעשו עכשיו קרמי צור גוגל, כנסו לגוגל, קרמי צור, הצתת ספרי קודש, תראו אם אני טועה. אתם תראו, לפני 4 שנים, ותראו את התגובות, נמצא עמם את הדין, חקירה לא נפתחה. עד עכשיו, אני שואל כל פעם את המשטרה, את הצבא, זה מאשים את זה, זה חקירה לא נפתחה. אבל אם יש קשקוש בכפר, מקפיצים גדוד, אתה יודע את זה מהצבא, מקפיצים גדוד, לוקחים את המשטרה ביחד איתם, המחלקה לפשיעה לאומנית, בזבזים מיליונים לבדוק קשקוש. טרור יהודי. שלא תמיד הוא יהודי אגב. כבר הוכח, כמה פעמים שהמציאו, שזה לא היה בכלל יהודים. מפוברק. אבל הצתת ספרי תורה. מעניין להם את הסבתא במשטרת ישראל. עכשיו, מה עוד דבר שאולי שכחתם או שאתם לא יודעים? הגשש שבדק את זה באותו רגע אמר, העקבות, זה הולך לפה למטה, לחלחול. וואי. יכלו להביא אותם בלילה. יאללה. יכלו להביא אותם בלילה. מה עושה משטרת ישראל? אומרת להם, אתם יכולים לבוא עוד פעם. אנחנו לא עושים כלום. היום שרפתם ספרי תורה, מחר תסברו את המשפחה. כל הישוב, ודאי. את המשפחה שגרה פה, אנחנו לא נבדוק, אפילו שיש צעדים. חקירה לא נפתחה, בושה, איזה בושה וחרפה למשטרת ישראל ולממשלת ישראל. כי גם אף אחד מהם לא שלח, אין חבר כנסת אחד ששלח מכתב
ימינה, איפה אתם? הנה, אמרו לי, אני יורד על ימינה, כן, ציונות הדתית, וגם כל חברי הכנסת הדתיים שבליכוד. כל מי שאכפת לו קצת ממסורת ישראל, תורת ישראל, למה אף אחד מכם לא הוציא מכתב למשטרת ישראל, מבקש לדעת סטטוס חקירה על שריפת ספרי התורה? אדוני ראש הממשלה, אתה אמרת, יש ציטוט שלך, נמצא איתם את הדין, אסון, נורא, אתה נתת מילים קשות מאוד, חשוב. למה אתה לא דורש לבדוק? ביצוע, מה שנקרא ביצוע. 4 שנים, אתם מסתלבטים עלינו, כולכם מסתלבטים עלינו. אז אנחנו נצפה רן שיבדקו הצתות בחרמש, ששורפים את חרמש, או יצהר, או בנגועות, או בכל המקומות האלה. זה לא ערבים, לא בודקים. האמת שזה יותר גרוע מזה. לפני כמה שנים, האמת שכל שנה יש גל של הצתות שמבוצע על ידי אנשים שכנראה כל כך אוהבים את האדמה הזו, שהם מרגישים בנוח לשרוף אותה. וכשאומרים, יש כאן ערבים שמציתים את השדות שלנו, אז אומרים, איך אתה יודע שזה ערבים? עכשיו, בחלק מהמקרים יש גם צילומים, זאת אומרת, זה כבר לא איזה... גם אני לא יודע, תחקרו, אפילו תביאו את היהודים, מה זה משנה, תחקרו. העניין הוא שהצתות האלה הן בצורה מסוימת סוג של טרור, זה טרור השריפות. נכון. אני יכול לומר לך שבנווה צוף, כן, באירועים הנוראים שעברה היישוב הזה... הבתים שנשרפו מבקבוק תבערה. אז אני יכול לומר שמבחינתם, אני יודע של התושבים, השריפה של תשעת הבתים שם, זה טראומטי לא פחות ממעשה רצח. לא שאני משווה כאן בין נפש לבין רכוש. גם את זה הם עברו שם, כן. זה כל בית שני שם עבר לצערי, אבל הנושא הזה זה שזה פשוט, זה הרס מוחלט. ונכון שיש גם גורמים, לכאורה, אתה יודע, איכות הסביבה, בכל זאת יש לנו כאן תקופה של יובש, יש תקופה של חום, אבל בסופו של דבר יש פה אנשים שזה מה שהם עושים. כשאני הייתי היום במילואים, אמרו, חבר'ה, דיר בלה, כשאף אחד לא יראה נוטב, כי נוטב יכול לעשות את זה, להציט. אז אתה רואה בן אדם שבא עם גלגל בוער, עם חומרי תבערה, מנסה לעשות את זה, יש לזה כמה השלכות. אחד, כי לא אכפת להם מהארץ הזו בשום צורה, הדבר היחיד שהם רוצים שלא נהיה פה. דבר שני, זה פוגע ביישובים היהודיים, גם האשן, גם הנזק הסביבתי, גם נזק לבעלי חיים שגרים שם. זאת אומרת, יש כאן נזק אקולוגי, ואני לא חושב שאני חשוד באיזה התייפיפות יתר לאיכות הסביבה, אבל ברור שיש פה נזק נוראי לאיכות הסביבה, ולאף אחד לא אכפת מזה. למה? כי אם אנחנו נגיד בסך הכל את העובדות, חבר'ה, יש פה ערבים שמציטים את כל, את כל המדינה שלנו, יגידו, אתה סתם אומר את זה. היה כבר את הדיון הזה, אחרי זה גילו שמתוך מאות הצתות, כמעט כולם היו הצתות מכוונות. זה לא היה שריפה שפרצה בגלל... ברור. לא, זה, אתה אומר... אתה יודע, שיש גם היום בידי הצבא, אני יודע, הם מספרים לקצינים, יש להם סרטונים, הרי הצבא שולט על כל היישובים האלה, במצלמות הבטחה. הם רואים בסרטונים את הערבים מציטים. יש משבוע שעבר סרטון, עד לרגע זה אף אחד לא חכה. היה לא מזמן, שמעתי... לא בודק, הם לא בודקים בכלל. מפקד ה... הם לא בודקים, אבל אם בבוקר הם שמעו שיש קשקוש, רק קשקוש, על קיר, בכפר, בשטח בי, אני יודע מה, נכנסים. יש לנו איזושהי בעיה, אגב, אני אומר את זה הרבה, שבדוחות של השבק, שאירוע טרור על פי השבק, זה לא זריקת אבנים עלינו, זה רק אם זה דקירה, ירי, בקבוק תבערה, מטען, או רקטה מעזה, כש-70 רקטות לצורך הנה נספר כאירוע אחד. אבל אם יהודי כותב, לכאורה, כותב איזשהו משהו לא יפה בגרפיטי שלו, אז זה ישר נחשב כאירוע טרור. זאת אומרת, יש כאן סטנדרט כפול. יכול להיות שאנחנו כיהודים, אנחנו מאוד מאוד רגישים לזכויות אדם, אני חושב שזה משהו להתגאות בו, לא להתבייש בו, אבל אנחנו גם צריכים להישאר עם שכל ישר. והנושא הזה באמת מאוד מאוד בעייתי. אתה אומר, לא חוקרים, לא חוקרים, כי לא נעים לנו להגיד, חבר'ה, יש פה אנשים שתוקפים אותנו. זה ברור לנו, זה אחלה. אני לא חושב שזה ברור לכל החברה הישראלית. ואנחנו לא מתייחסים, באמת, אנחנו לא מתייחסים באותה צורה. יש פה טרור של הצתות, וצריך לקרוא לילד בשמו. צודק, צודק לחלוטין. בשבוע שעבר את מפקד שירותי הכיבוי אש אומר בפירוש שיש המון הצתות מכוונות, לא רק ביהודה ושומרון, בתוך הקו הירוק, מה שנחיל. ברור, ברור. ישראל בגליל, ויש הוכחות לזה, ואנחנו פשוט עלובים. ליאור ברבי כותב, אני רואה את זה על המסך, איפה כל היפה נפש בקשר לחיות שמתות שם בשריפות האלה. שמאל, לא. ערבים מציתו, מה הם מבקשו, זה. כותבת כאן מרים, נו באמת, בועז, יום יום מאיימים על משפחתו של ראש הממשלה ברצח, ואף אחד לא חוקר. אתה חושב שלמישהו משטרת ישראל מעניין? כן, מרים, את צודקת, רק אתמול פרסמתי את עוד איום על ראש הממשלה, האיומים האלה ברשת, כותב שם בן אדם שהפרופיל שלו חשוף, יודעים הכל עליו, פרטים שלו. קודם כל, לפני שבועיים פרסמנו איך כותב אחד בקבוצת טלגרם ומשטרת ישראל יודעת מי הוא, אני עברתי את החומר למשטרת ישראל, כותב כדור בראש לראש הממשלה בנימין נתניהו. עד לרגע זה אפילו טלפון הוא לא קיבל. אפילו טלפון הוא לא קיבל, זה לא מנדלבליט, זה לא מעניין אותם.
לא קיבל. אתמול העליתי מבול של גם היום, אותו הוספנו מלא חומר, מי שרוצה שכנס לטוויטר שלי, יראה את הדברים האלה. לערוף את ראשו של ראש הממשלה, לערוף את ראש רעייתו ובנו, וממסוק להשליך אותם מעל הים הערבי. משטרת ישראל, מה? כלום, לא עושים כלום, מה אכפת להם? מה אכפת להם? לערוף את ראש הממשלה, כלום. לא איום, כלום. עכשיו, אז גם כשראש הממשלה מתלונן לא עושים כלום, אז כשהוא לא מתלונן, לא עושים כלום. מצריך פה ועדת חקירה ממלכתית של כל מה שקורה כאן, להבין מאחורי השורות מה מבשלים כאן. אנחנו יודעים, כן, אבל צריך שזה יהיה בצורה של חקירה. איך זה קורה? מה לעשות? צריך בחירות וממשלת ימין אמיתית, ולא קומבינציות, ולא דגים, ולא כל מה שיש מסביב, כי אנחנו נמצאים באקווריום שאין ממנו מוצא, לצערי. כך זה נראה, כך זה מתנהל. מי שמזלזל בישראל בספרי קודש שמחבלים ערבים, אוספים למערום ושורפים, מי שמזלזל בקודשי ישראל, מזלזל בנו, בעם ישראל. זו השורה התחתונה. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים. דיברנו קודם כאן עם אלי ביטון רוזן על החשיפה שלו, BDS, בנט ידע, לא ידע, שורה התחתונה, משרד הביטחון אישר את ההקלות האלה, ויש סרטון שקשור בנושא הזה, אריאל לבנה, הנה. אני קורא לשר ישראל כץ ולחברי ועדת כספים לא לתת יד להקלות לארגונים האנטי-ציוניים שפוגעים עד ישראל בכל פעם ופעם. זה לא ייתכן שביד אחת יפגעו במדינת ישראל ובעד השנייה יבקשו כל מיני טובות והקלות שעזרו להם אלמנט הפעילות שלהם. עם ישראל צריך להבין שארגונים האלה פוגעים במדינה, פוגעים באזרחים, פוגעים בחיילי צה"ל, ואנחנו עם ישראל, אסור לנו לתת להם במה. אסור לתת להם הקלות שיבואו על חשבוננו, ואם רוצים לעשות פעילות נגד המדינה, נגד הצבא, שעשו את זה באופן פרטי ובאופן מסודר משלהם. זה לא ייתכן שהם ביד אחד הם יפגעו וביד אחד בשוק כסף. אז צריך לטפל בזה כמה שיותר מהר, ואני קורא באמת לאנשים לא לתת שום יד למקרה הזה, כי מקרה כזה פוגע במדינת ישראל ובעם ישראל. מה יש לומר? צודק ב-100%. אני רק חושב... השאלה איך עושים את זה? מה עושים? מה איך עושים את זה? צריכים לשנות את המדיניות של הממשלה, מכיוון שאני שם בצד ארגונים קיקיוניים מהשמאל הרדיקלי ההזוי, שאני אפילו אזכיר כאן, אבל יש ארגונים כמו אונרה, שכשברור שכל המטרה של הארגון הזה זה בעצם ללבות את הסכסוך ולפגוע בנו, כרגע העמדה הרשמית של הממשלה זה לא לסגור אותו. אונרה, למי שלא מכיר, זה ארגון שבעצם מנסה להנציח את הסכסוך, מעמיד פנים שיש שהירושה של הפליטות עוברת, הפליטות עוברת בירושה, ובעצם זה אומר שיש יותר ויותר ערבים עם טענה שקרית כמובן, שמותר להם להגיע לתל אביב, לצפת וכן הלאה. העמדה של מדינת ישראל היא פחות פרו-ישראלית מהעמדה של אמריקה, מהעמדה של כל מיני מכוני מחקר בכל העולם, שאומרים, חבר'ה, מה קורה לכם? אז אם זה לא קורה כלפי ארגון כל כך אנטי-ישראלי, רק שנהיה על אותו דף בסידור פה, באונרה מלמדים בבתי ספר שלהם להרוג יהודים. זאת אומרת, אז עם ארגון כזה אנחנו לא מוכנים לסגור, אז מה אני יכול לבוא בתלונות? אבל אני חושב שבאמת יש משהו אבסורדי, וכאן הנושא הזה של השוק החופשי וכמה הוא חשוב. אם יש מישהו שיש לו דעה שאני לא מסכים איתה, ויש כאלה, מה לעשות, יש הרבה בישראל, אני דעת בודד בהרבה מהדעות שלי, מותר להם להביע את העמדה שלהם. אבל למה אני צריך לשלם על זה? אגב, המקרה הכי אבסורד בעיניי זה תיאטרון על מידן, אם אתם זוכרים. המקרה שיש תיאטרון שמכספי מיסים של אם שאת הבן שלה, משה תמם, השם יקום דמו, שחטפו אותו, עינו אותו ורצחו אותו, היא צריכה לשלם על זה שהתיאטרון הזה יציג את מי שעשה את זה כגיבור. עולה הצמל. נכון, אבל זה טיפה שונה. אני אומר, אני חושב שהכי אבסורד זה שבן אדם חייב... לא, זה קטסטרופה גם כן, אבל אני רק אומר, פשוט כל אחד זה רע בצורה שונה. אבל אני אומר, מי שרוצה להגיד דברים שאני הכי לא אוהב לשמוע... הם השקולה הזאת, נכון? אני אומר, מי שרוצה להגיד דברים שאני לא רוצה לשמוע, אוקיי, האוזן שלי יודעת להכיל גם את הדברים הכי נוראים והכי בזויים בשם חופש הביטוי. אבל למה אני צריך לשלם על זה? במדינת ישראל מערבבים בין חופש הביטוי ובין חופש המימון, ואז יגיעו עכשיו כל מיני עמותות מהשמאל ויגידו, מה, אתם לא מאפשרים לנו להתקיים?
מותר לכם להתקיים, אני לא חייב לשלם עליכם. וזה נקודה חשובה. אגב, מה, אין מה לעשות עם הכסף הזה? חסר לנו פה חולים, חסר לנו פה תקציבים לביטחון, אני יכול להגיד לך, לצהל גם כרגע חסר כסף. יש מה לעשות עם הכסף הזה, לחינוך, לפיצוי לעצמאים שכרגע סובלו מהקורונה. אז את הכסף הזה ואת כל ההטבות האלה, צריך להביא לכל הארגונים האלה, שכל מה שהם עושים זה פועלים נגד ישראל. יותר מזה, אתם יודעים מה יש לארגונים האלה? יש להם מבנים. מבנים האלה שהטבות מס שהם מקבלים, הדברים האלה זה ימבה של כסף. יש מה לעשות איתו. רוצים להגיד דברים מגילים שאני לא אוהב לשמוע, זכותם. אני לא חייב לשלם על זה. אני אמרתי קודם, זה היה בסיבוב הקודם, שיש להם כמויות של כסף, וזה פשוט בלתי נתפס. אתם יודעים מי זה אביגדור פלדמן, העורך דין הזה שמגן על כל הזה? הבן שלו כתב לפני איזה 5-7 שנים דבר מדהים שהוא פרסם אותו, ואף אחד לא הבין גם איך הוא עשה את זה. הוא אמר, רבותיי, כשאבא שלי התחיל לעבוד עם הארגונים האלה, הוא פתאום עבר ממכונית טרנטה למכונית מפוארת. זה א', ואז הוא מספר על עצמו. הוא אומר, אני ובני דורי, היינו אז בני 20 ומשהו, לקראת 30, היינו מחוסרי עבודה כולנו, ופתאום כולנו היינו, היה לנו עבודה. בעמותות האלה, אלפי אנשים פשוט מתפרנסים מהעמותות האלה. ואני לא מדבר על עמותות שיגידו את מה שהם רוצים, אני מדבר על איסור לתת לעמותות מסוג שוברים שתיקה בצלם ומוקד להגנת הפרט, להיכנס ליהודה ושומרון. כל הזמן שהצבא שולט שם, אנחנו לא עושים את זה שטח צבאי סגור. והם מתנהגים כאילו החוק והמשפט הישראל, כאילו יש להם ריבונות ישראלית. תבין את זה, מצב הפוך, הם עושים פה איזה אבסורד. מצד אחד הם מתנהגים כאילו זה מדינת ישראל, מבחינת חופש הביטוי והכל, ומצד שני זה שטח צבאי סגור, בוא נסגור אותו. הם לא צריכים להיכנס לשם הארגונים האלה, פשוט לגמרי. לא, אבל אני לא מסכים איתך כאן, מה זאת אומרת הם לא צריכים להיכנס? זאת אומרת, אני ההפך, אני רוצה שיהיה כמה שיותר ריבונות על יהודה ושומרון. כן, גם אני. ולכן, אני גם, אם זו התפיסה שלי, אני מאפשר גם למי שאני מתאב אותו. אבל בינתיים עוד אין ריבונות. כל זמן שאין ריבונות, כל זמן זה שלטון צבאי, שר הביטחון שולט, תוציא צו שהם לא יכולים לפעול בשטח הזה. שטח צבאי סגור. מה פתאום צלם בשכר של בצלם יצלם את אלאור עזריה בזמן אירוע? אני מצטער, לא מסכים. זה מה שקורה שם. אם יש הורה ביהודה ושומרון ויש לו שני ילדים, ואחד מהם בתלם והשני יצא פעיל של שוברים שתיקה, אז הוא לא יכול לבקר את אבא שלו ביהודה ושומרון, אני לא מקבל את זה. אני לא אומר שלא יבקר, אבל לא כארגון. לא כפעיל בארגון, הוא לא יכול לבוא לשם ולהפריע לחיילי צה"ל למלא את תפקידם. זה משהו אחר, שנייה. מה זה משהו אחר? זה שטח צבאי סגור, אתה לא נכנס לפה. זה באמצע הפעולה. יהודה ושומרון כולה היא לא שטח צבאי סגור? לא, אבל אתה יכול להכריז על אזורים מסוימים. אני טוען שאת הארגונים האלה צריך לבוא ולבדוק ולהגביל אותם מבחינת הפעילות שלהם. ברגע שזה פעילות נגד מה שקורה ביהודה ושומרון, אפשר למנוע מהם להיכנס ליהודה ושומרון. למה? כי זה אזור בשלטון צבאי, ואתם מכשילים ומפריעים לנו. אני לא משפטן, אני לא מחוקק, אבל אפשר למצוא את הסעיפים, לעשות את זה. צריך להתחיל לחזור לתקופה של בן גוריון. ככה בן גוריון פעל עם האנשים האלה, וככה אנחנו צריכים לפעול אותם. לא לתת להם אפשרות לתפקד פה. זו דעתי. אני לא מסכים. אני חושב שמדינת ישראל צריכה לא לתת להם הטבות, ואם הם רוצים לעשות דברים שמשמיצים את ישראל, זה לא צריך להיות על חשבוני. שידברו בחיפה בתל אביב, שלא ידברו לא יפעלו בשכם וברמאללה. אל תדאג, אלף הם מכפישים את ישראל גם לגבי תל אביב וגם לגבי רעננה. לא, הבעיה שהם באים לשכם ולשומרון ומשלמים לערבים לעשות פרובוקציות נגד צה"ל. אומרה זה פעילה אחת, שואל אותה חוקר אמריקאי ששלום עכשיו הביא אותו. חשבו שהוא יהיה באדם, אבל אלה אמריקאים בוקים כאלה, הם הולכים עם הראש שלהם עד הסוף, ואז הוא גילה שהם עומדים שם ומחכים לסיור של צה"ל שיעבור לעשות פרובוקציה, ואז היא אומרת לו, הפעילה, אם נצליח לעשות פרובוקציה, ויש לנו פה מצלמות מוכנות, שהם נתנו להם מתנה, גם את המצלמות האלה אפשר לאסור, היא אומרת, נקבל 800 שקל על הפעולה הזאת, אם לא, לא נקבל, אם יהיה פה בלגן נקבל כסף, לא יהיה בלגן לא נקבל כסף. אנחנו לא יכולים להסכים לדברים האלה. לא ייתכן שבאזור שהוא תחת שלטון צבאי, זה יהיה. כשאנחנו יהיה לנו החלת החוק במשפט הישראלי, צריך למצוא דרך אחרת למנוע אותם. טוב, שי ססי בוארון שואל מדוע צה"ל משתף פעולה עם בצלם וגולן עטיה כותב, הם חושבים שהם יכולים לבוא ולשנות את העובדה שישראל היא מדינת היהודים וצה"ל היקר הוא צבא העם. אופיר יצחקי, אסור לאפשר צילום חיילים בשעת פעילות צבאית, צודק, אי אפשר למנוע ממרחק של קילומטר, אבל טווח ביטחון, טווח, שטח צבאי סגור בכל מקום שצהל פה פועל, ככה צריך לעשות. וכותבת ריימונד,
היא כותבת ככה, בועז, ערב טוב, אני עדיין חסומה בפייסבוק לחודש, לצערי אני מסומנת. טוב, חברים, יש כאן, אנחנו פרסמנו כאן את המספר של הלשכה, אנחנו עובדים כאן בשטאפ עם חברת הכנסת הילד שקד, אם חסמו אתכם בפייסבוק, חברים, בצדק, לא על, אם כתבתם, טוב, אני לא רוצה להגיד מישהו כתב איזה משהו, הנה המספר, ביקשתי בדיוק בהפסקה שישימו עכשיו, חסמו אתכם בפייסבוק, זה המספר, חברים, תחייגו, לא אליי, אנשים פונים אליי שאני אשחרר להם, גם אותי חסמו, אני צריך קודם לשחרר את עצמי, אז תפנו לילד שקד, ללשכה שלה, והיא תטפל במקרים האלה, היא מקבלת ים של פניות, ים של פניות, היא התחילה כבר לטפל בחלק, אני יודע ששניים, שני פעילים, פעילים דפקיד של הליכוד, היא הצליחה לשחרר, אז חברים, מי שהפנייה שלו מוצדקת, מי שהפנייה שלו מוצדקת, זה לא שיושבים בפייסבוק אנשים במשרד, ודוד לא מוצא חן בעיניי כי הוא ליכודניק, או ימני, או זה, אני חוסם אותו. יש אלגוריתם, יש דיווח, יש חסימות שהן לא מוצדקות, שפייסבוק מקבל את הפניות, הוא מטפל. השאלה מתי הוא מקבל ודרך מי הוא מקבל ואיך הוא מטפל. יש גם פניות של אולי כאלה אחרים שנחסמים בגלל סיבות אחרות, אותנו חסמו בגלל המשרוקית של גלובס, שדיווחה שהציטוט שציטטנו את דודי אמסלם, את השר דודי אמסלם, שמנו ציטוט שלו, ציטוט שלו, ידיעה, דודי אמסלם, נקודותיים עם ציטוט, הם דיווחו פייק ניוז. אתם מבינים? פייק ניוז הם דיווחו. המסרוקית של גלובס. טוב, הפסקה קלה חברים, אנחנו מיד מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, כותבת כאן לוי, לוי, אני כל פעם לא יודע את השם הפרטי, אל לוי, את חייבת להזכיר כל הזמן, או לשנות בפייסבוק, קשה לי עם זה. ציטוט מותר על פי חוק זכויות יוצרים, אז לא הבנתם או לא הסברתי נכון. הסברתי נכון. אני אומר שוב, משרוקית של גלובס דיווחה על כתבה, אם מי שנכנס לפייסבוק של 04, יש כותרת שמפנה לכתבה. הייתה כותרת, שהכותרת שלה, השר דודי אמסלם, נקודותיים, ציטוט של מה שהשר אמר. הודעה שהם שלחו לנו, לפרסם אותה, הם שלחו לתקשורת לפרסם, שלחו לנו את ההודעה. זה לא קשור לזכויות יוצרים. גלובס, המשרוקית של גלובס, השמאלנים שיושבים שם בארגון הזה, דיווחו על הידיעה הזאת כפייק ניוז. תהיגו אותה כפייק ניוז, המשרוקית של גלובס זו זרוע ביצועית של חברת פייסבוק. היא המדווחת על האתרים אחרים, אם הם מדווחים פייק ניוז. היא לא מדווחת על גלובס שמדווח פייק ניוז, יש לי צילומי מסך, שגלובס דיווח משהו ודיווחו משהו אחר, מסרו שזה שקר, על זה הם לא דיווחו, על עצמם. אבל הם מדווחים על ציטוט, לא שאנחנו אמרנו, שהשר אמר. הם מדווחים על ציטוט שהשר אמר. איך בחברת פייסבוק, איך אתם נותנים שם שכלי תקשורת יבדוק כלי תקשורת? איך כלי תקשורת משמאל יכול לבדוק כלי תקשורת מימין? הרי ברור מה המטרה. הרי גלובס, חברת גלובס, כן, מתגעה, שמה את 04, למי שלא יודע, את 0404 בדירוג שלה, כמותג רביעי בישראל. תעשו גוגל, תמציאו. גלובס דרגה את 0404 כמותג תקשורת רביעי בישראל. כן? כנראה שהדירוג הזה בא להם גבוה מדי. ועכשיו צריך להוריד. לא יודע, אחרת אין לי הסבר למה שקורה כאן. מפריע להם שאנחנו גדלים, ומפריע להם שאתם אוהבים אותנו. מפריע להם, אז מדווחים עלינו. אל תתבלבלו. על הציטוט הזה, לא דיווחו על אף אתר אחר. עוד כאלה ציטטו, לא רק אנחנו, רק עלינו. אז בסדר, בשביל זה פייסבוק קצת הגבילו אותנו, עברנו את פרעו, נעבור גם את זה. טוב, סרטון הבא, לוקח אותנו למוריס, ידידנו היקר, צופה ותיקן של האולפן הפתוח. בבקשה, מוריס. ערב טוב, בועז גולן היקר, וערב טוב לפאנל המכובד. שמי מוריס זכאי, אני מתגורר במטר, קרוב לבאר שבע. יש לי שאלה שמאוד מציקה לי ולא נותנת לי מנוח. מדוע ראש הממשלה חבר לחלקי מפלגה או קרעי מפלגה שקוראים לכחול לבן, וזאת כאשר ידע מראש ששום מהלך או שום צעד שירצה לעשות, הם יעבו בשבילו אבן נגף וישימו לו מקלות בגלגלים, החל מנושא בגץ וקלה בהחלת הריבונות. אודה לכם אם תשיבו לי תשובה. ערב טוב ותודה רבה. טוב, זה מה שמוריס אומר, כי אין ברירה, שורה תחתונה, לא?
שאלה אם אין ברירה או יש ברירה, מה שכן אני יכול לומר שאין כחול לבן בבחירות הבאות. זאת אומרת, כל מפלגת מרכז, מ-48 ועד 2020, כל מפלגת מרכז הצליחה להחזיק 2-3 מערכות בחירות, ואחרי זה היא מתמוטטת. אחרי זה בן אדם צריך... טוב, תראה את יאיר לפיד, כמה זמן יאיר לפיד מחזיק? לא, בסדר, אבל הוא לא מפלגה. יכול להיות שכחול לבן יקבלו 7 מנדטים, הם קיבלו עכשיו 30 ומשהו, זאת אומרת, זה מה שאני מתכוון. הם לא בעוצמה שלהם כמו שהם היו, היה אותו דבר עם... אבל יאיר לפיד שומר על עוצמה גבוהה. לא, הוא היה 19 מנדטים פעם. אבל צריך לומר, באמת, באמת, יאיר לפיד, לא נעלם מהמפה, הוא שומר. הוא שומר על קו. הוא שומר על קו, אבל שהוא נמוך. זאת אומרת, אם נחשוב על מפלגה כמו קדימה, שזה בעצם כחול לבן מלפני כמה שנים, גם מפלגת רק לא ביבי, הייתה 30 ו... זאת אני מסכים לך. עברה להיות שניים. זאת אומרת, שאין לך... מפלגת המרכז, אותו דבר. נכון, אותו דבר, ולכן אני אומר, בסופו של דבר, זה לא מחזיק מים. אבל אני חושב שלא זאת הנקודה. השאלה שלו, התשובה נמצאת בתוך השאלה. מה התשובה שנמצאת בתוך השאלה? הוא אומר, אם ביבי ידע מראש שהם כאלה וכאלה, למה הוא הקים? ואני אומר, בגלל שהוא ידע מראש, הוא הקים, אמרתי את זה גם קודם, לביבי, לנתניהו, יש עכשיו מטרה אחת שהוא נעול עליה, למרות שבועז לא מסכים איתי. ולכן לא יהיו בחירות רביעיות עד שהוא לא יגיע למטרה הזאת, וזה החלת החוק והמשפט הישראלי ביהודה ושומרון. בשביל זה הוא היה מוכן לשלם בחצי המלכות. הוא נתן להם את חצי המלכות רק בשביל להשיג את המטרה הזאת, להגיע אליה עם אחדות לאומית. כשיש איתו מהשמאל, כשיש איתו מהמרכז, כשיש אתם השמאל הציוני, הוא לא רוצה להגיע לזה רק עם רשימות ימין. הוא לא רוצה להגיע למטרה הזאת עם ממשלת ימין. אחרי זה, יכול להיות שהוא יפרק את הממשלה. בינתיים, וזה מה שקורה, האיום הזה בבחירות הוא חרב דמוקלס. זה חרב מתהפכת מעל ראש המערכת הפוליטית, שאם זה יקרה, אז יש את האופציה הזאת לבחירות. אבל מבחינת נתניהו, הוא לא רוצה בחירות. הוא רוצה להכיל את החוק והמשפט, ובשביל זה הוא מוכן לשלם מחיר יקר, והוא אפילו בשביל זה רוצה במיוחד את ימינה ואת המפלגות האלה מחוץ לקואליציה. למה? כדי שהם יתקפו אותו מימין, ואז הוא יוכל לקבל יותר תמיכה מהמרכז והשמאל. תבינו פה את התוכנית ואת המתווה הזה. אגב, אני מצדיק אותו, אם אתה באמת רוצה ללכת על הדבר הזה, אתה לא יכול ללכת בלי קונצנזוס. אתה לא יכול לעשות את זה בלי שהמרכז והשמאל יהיו איתך. אם אתה תלך רק עם הימין, אין לזה סיכוי. זו דעתי. אז אני כמעט מסכים איתך, רק לא לגבי מה שאפשר, כי היו בישראל מספר אירועים שכן הכילו את החוק. מתחיל מבן גוריון שאמר, כל ארץ ישראל שייכת לנו, ופשוט בעניין של צו אחרי מלחמת העצמאות, לאחר מכן ב-56, לאחר מכן ב-67, יש דרכים שונות איך אתה יכול להכיל ריבונות. זה לא רק ריבונות, זה גם המהלך הוא מהלך קונטרוברסלי, הוא מערך שלוי במחלוקת, לכן הוא צריך את האחדות, לא בגלל החלת החוק. אתה יודע מה? בעצם כל עניין של החלת החוק, האמת היא, פרסמתי מאמר של אביעד בסור, אני הולך להגיד משהו חשוב, כדאי... חצי דקה. כל העניין הזה של החלת החוק, יש בזה הרבה בלוף. למה? אנחנו ריבונים בשטח, לא יעזור כלום, אנחנו הריבון. הבעיה היא שמה שפועל שם זה החוק הצבאי ולא החוק האזרחי. ועל מי פועל החוק הצבאי? רק על המתיישבים היהודים. כי על אוכלוסיית הרש"פ פועל חוק אחר. צריך להחליף את החוק הצבאי בחוק הישראלי. צריך לסיים את הדיון על העניין הזה, אין לנו ברירה, נצטרך להתקדם. רויטל ציון כותבת, תסמכו על ביבי הקוסם גאון, נתניהו רואה 50 צעדים קדימה. מסכים, חוץ מדבר אחד, 500, לא 50. זה העניין הזה. בואו נקפוץ זריז לסרטון של אופק דביר. נושא סופר חשוב, דיברת על זה קודם, דיברתם על ההפגנות, תראו את הדברים האלה. אלן בועז, קוראים לי אופק דביר, אני סטודנט בפקולטה להנדסת מכונות בטכניון, ואני ראש תא אם תרצו בטכניון. שלשום חברי התא ואני הזדעזענו לשמוע על מפגינים שמתפרעים במושבה הגרמנית בחיפה, וקוראים קריאות לחטיפת חיילים בכדי לשחרר אסירים ביטחוניים, וקוראים להתעמת עם אנשי שבק. החלטנו לא להבליג על העניין הזה, אכן אתמול בצהריים הגשנו תנועה במשטרה על הסתה לאלימות והסתה לטרור. אסור להבליג על עניין שכזה. אנחנו מאוד מקווים שהמשטרה תחקור את העניין הזה ביסודיות ובמהירות ותכניס את הטרוריסטים האלה מאחורי סורג ובריח. כן. טוב, גם כאן זה לא איזשהו נושא מורכב. יש כאן אנשים שפשוט עוברים על החוק וצריכים שהמשטרה, מה שהיא לא עשתה לצערי בחלק מהנושאים שהעלינו קודם לכן, היא לא פועלת בנושא. מה שכן אני רוצה להראות, זו בדיוק הנקודה למה אני בעד החלת ריבונות. הנושאים קשורים זה וזה לחלוטין. למה? כי כשקורה כזה דבר, אזרח ישראלי יש לו כלי להתמודד עם הטרור. זה טרור. כשבן אדם אומר, שהוא רוצה שיחטפו חיילים, וזה יהיה כלי מיקוח כדי לשחרר טרוריסטים מבית סוהר, זה שיתוף פעולה עם טרור.
במקומות שהם תחת ריבונות ישראלית, יש לך למי לפנות. אני כמובן לא חושב שזה פותר מאחריות את זה שישראל לא תמיד מפעילה את הכוח שיש לה. זה נכון לגבי הנגב, זה נכון לגבי דרום תל אביב. יש מקומות שאני אומר, הדין הישראלי חל שם ואנחנו עדיין לא מושלים. סוגיה בפני עצמה. אבל כאן לכל הפחות, האזרח יכול לעשות את זה. הוא א' מקבל את המידע יותר בקלות, וב' יש לו למי לפנות. כשזה קורה ביהודה ושומרון זה יותר קשה. כן, יותר קשה לדווח, יותר קשה לגלות, וגם אתה לא יודע כל כך למי אתה פונה, ושם יש פחות ריבונות. ובעזה, שאין לך ריבונות בכלל, כמובן אין על מה לדבר. ולכן, כאן יש כאן שאלה קלה, יש פה מישהו שמתנהג לא בסדר, צריכים לפנות למשטרה. הייתי מצפה שהמשטרה תיקח את אותו בן אדם ותפעיל את כל כוחה. אני מזמין אתכם פעם לבוא איתי, אני ככה מקפיד ללכת פעמיים שלוש בשבוע על חופי הקריות, לעשות הליכה של כמה קילומטר, גם נקות הראש, גם קצת בריאות, עם כל הלחץ והכל, ואני פוגש שם לפעמים את ציוני, שהוא פנסיונר של אגד. האנשים האלה שפה כבר עברו הכל. עברו הכל. אתה שומע אותם מדברים, תענוג, עונג, לשמוע את העם, את האמיתי. היום יש לנו פה את התוכנית הזאת, כל העם. ראיתי היום את עודד מנשה, את הלל ביטון רוזן כאן בשוק מחניות. אתה שומע את העם. איזה כיף לראות את האנשים. לא משנה מה הדעות שלהם. היו שומע, בעד ביבי, נגד ביבי, זה לא משנה בכלל. אבל האנשים האלה שאוהבים את עם ישראל. אני מקנה בתוכנית הזאת, תנו לי בערוץ 20 להגיש אותה גם. ואגב, אתם שכותבים סרטונים, ואתם אומרים, בועז גולן היקר, בלי היקר. כל פעם שאתם אומרים היקר, רוצים להוריד את המשכורת. אז תרגיעו בעניין הזה קצת. תכתבו הזול. אנחנו זולים, אנחנו. טוב, צריך לומר גם את הדברים האלה. איך אפשר שלא נסיים עם פרשת השבוע, עם הרב אבי שיש, יקירנו, אהובנו. הנה. פרשת קורח. חכמנו אומרים, מחלוקת לשם שמיים, זוהי מחלוקת כוח ועדתו. מה כל כך רע? מה קורח אמר? קורח בא ואומר, כל העדה, כולם קדושים. איזה יופי. כולם קדושים? כל אחד ואחת מאיתנו קדושים? איזה דבר נפלא. פרשת קדושים יש לנו אפילו. מה ראתה התורה לומר לנו שכוח ועדתו נבלעו באדמה? מה הם עשו כל כך רע? אלא שקורח טעותו הייתה בכך שהוא אמר כולם אותו הדבר. אין דבר כזה, אנחנו שונים. הפרצופים שלנו שונים. חכמנו אומרים, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם אינם שוות. לא רק מבחינה פיזית, גם מבחינה רוחנית אנחנו שונים. השוני הזה, 60 ריבו אותיות יש בספר התורה. 60 ריבו נשמות יש בעם ישראל. אמנם לא בדיוק 60 ריבו אותיות, יש גם רווחים. אבל הרווח והאותיות ביחד 60 ריבו, כי הרווח זה מה שכל נשמה ונשמה יוצקת פה בעולם. כי כל נשמה מגיעה למשהו אחר. אנחנו שונים, והשוני הזה ביחד יוצר את הקדושה האמיתית. לכן כוח ועדתו נבלעו באדמה. מתחת לאדמה אין שינוי. כולם אותו הדבר. שם אין תחרות. שם אין אחד למעלה ואחד למטה. פה, אצלנו, כל אחד ואחד מאיתנו יוצק תוכן שונה. והתוכן השונה הזה, זוהי הקדושה האמיתית. שבת שלום. איך זה מתאים כל כך לימינו? כל פעם פרשת השבוע, בינגו. לא צריך להגיד גמטריה, כן, שיש ככה. בינגו, פרשת השבוע, בינגו תמיד, תמיד מתאים, מתאים להכל. איזה תענוג לשמוע את הדברים האלה. עשיתי טעות עם המשפט הזה, היקר. כי עכשיו כולם היקר, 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 היקר. עשיתם לי פה עכשיו סרט. יש גם הפגנה בשבוע הבא של הימין, אנחנו נעדכן ביום ראשון על הנושא הזה, נגד בגץ בתל אביב, כל הפרטים בשבוע הבא מזכירים לי כאן ברשת, אז יש גם את הנושא הזה, וכרגיל, תמיד לפני סיום, קודם כל תודה רבה מיכאל ממון ועורך דין רן בר יושפט, ותודה לכל מי שלקח חלק בתוכנית. כרגיל, לפני סיום, תודה לכם חיילי צהל היקרים, כוחותינו היקרים ביבשה, באוויר ובים, שפועלים למען עם ישראל גם ברגעים אלה. הם לא יכולים לראות את התוכנית ולהסתלבט וליהנות. הם צריכים להיות ערניים ולבדוק שהכל בסדר כדי שנוכל לחיות כאן בשלום. אז תודה לכם חיילי צהל היקרים, מאיתנו כאן בערוץ 20, מ-0404, מכל עם ישראל. מחבקים אתכם, אוהבים אתכם, אהבה ללא תנאים. ללא תנאים, אוהבים אתכם חיילי צהל. תודה רבה לכם עם ישראל היקר, צפיתם בנו כאן באולפן הפתוח. המשך צפייה מהנה, לילה טוב ובעיקר, שבת שלום, שבת המלכה, שבת שלום ישראל.